בסייעתא דשמיא אנחנו נתחיל שיעורי קדושה. בהקדמה יש שם הרבה סודות, והסודות האלו שבהקדמה, אחרי שהם מתבוננים בהם, אחר כך לקרוא בפנים ופיתוח של ההקדמה הזו. עוד דבר אחד שצריך ללמוד זה שאנחנו כתוב בתיקון זוהר שבעצם כשיש פרק, אז כל הפרק מקובל בתוך הפסוק הראשון, כל הפסוק הראשון במילה הראשונה, כל המילה הראשונה באות הראשונה. בדרך כלל כל המילה הראשונה באות הראשונה, בתוך האות הראשונה תמיד יש י'. אז צריך לדעת, כשאנחנו לומדים במיוחד תורת הרי הקדוש, כל התורה שלו זה תורה שהיא באור ישר, שיש לנו י' משם הוויה, י' ראשונה, אור ישר אלינו, אחר כך יש כלים, מבחינת כלים, ואחר כך יש לנו בשם אדנות, שזה אור חוזר, יש יוד אחרונה. אז בעצם, כל התורה הזו זה לדעת, ללכת, לעקוב אחר התנועה של האות יוד, איך היא מתגשמת לעולם שלנו, ואיך מהעולם שלנו אנחנו מחזירים אותה כלפי שמיים. היוד הזו נקראת יוד חוכמה קדומה, אוי, כמה ספרים הייתי רוצה ללמוד איתך, אבל השם יעזור. יש בספר יצירה שם בהתחלה, הוא מביא את העניין של הגולם, יוד, שזה ראשית הכל, אחרית כל, נמצאת בכל, ונעלמת מכל. אז בעצם אנחנו צריכים ללמוד באופן כזה, שכל הזמן את כל הדברים מקושרים אחד לשני. אז כשאומר אמר הצעיר, חיים, בן כבוד הרב יוסף ויטל זכרונו לברכה, ראיתי בני עלייה והם מועטים משתוקקים לעלות והסולם מתעלם מפניהם. מה אומר בעצם? יש הרבה בני עלייה. מה זה נקרא בני עלייה? גם אנחנו נקראים בני עלייה. בני עלייה אז אומר שאנשים הגיעו לתודעה שהם רוצים לעלות בחזרה. יש אנשים בעולם הזה שהם בנפש בהמית, טוב, בואו לתקן נפש בהמית. מי שבא לתקן נפש בהמית, בדרך כלל נתקע בעשייה. הוא לא עולה למעלה מעשייה, לא עולה לדיבור, לא עולה למחשבה, ודאי. אבל צריך לדעת, האנשים האלה הם הבסיס עליו עומד הסולם. כשכתוב על סולם יעקב, שהסולם מוצב ארצה, ראשו מגיע השמיימה, זאת אומרת שיש ארצה. הארצה הזה זה המקום, כמו שאנחנו יושבים עכשיו על הספסל, השולחן, חייב שיהיו כאן המרצפות הללו. המרצפות הללו עצמן לא שם הוויה. ודאי שם הוויה. לא שם אדנות, ודאי שם אדנות. אז איך אנחנו יושבים עליהם? שאלה, נכון? הלא מלוא כל הארץ כבודו, והאור שלו מלוא כל העולם. אז איך אנחנו יושבים על ספסל? מושלם? לא. כשאנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במדרגות כדי שנעלה עליהם. זה הרצון האלוקי שאנחנו נעלה על המדרגות. כמו שכתוב בגמרא, אין הרב יתקנא בתלמידו ולא אב בבנו. זאת אומרת, הבן שלי, תראה איך הוא מחדש חידושים, אני לא. אז אני מה? אני אוריד אותו, נהפוך הוא. תעלה בני, תתן אבל מאבא. איך יכול להיות את זה? תלמיד. רואים תלמיד, פתאום, עולה, מה אומרים? שעלה! מה? לא? תדבר. על מי הוא עולה? הוא עולה עליך, אז אתה מדרגה, נכון? אז זה מה שמתכוון. ראיתי בני עלייה והם מועטים. למה הם מועטים? בגלל שכל דבר בעולם הזה, המבנה שלו זה מבנה של פירמידה. שלוש תפנות, יש בסיס רחב וקודקוד צר. זה מבנה באטומים וכו' וכו', ככה יש מבנה יציב. זה נקרא מבנה יציב. בתלת מימד, שלוש פאות. והקודקוד הזה, הוא לא יכול להיות למעלה אם אין למטה בסיס. הבסיס הזה זה אהבת ישראל. כשאני אומר, ראיתי בני עלייה והם מועטים, הפשט אני אוהב לאלה שנמצאים למטה, שאני יכול להניח את הסולם שלי על גבה. נכון כבר הרבה? שאם הם לא כאן, אז ודאי שאי אפשר להניח סולם. למה אני אומר לכם את זה? כי כשעולים למעלה, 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 למעלה בחוכמה, דרך אגב לא רק בחוכמת התורה, אלא גם בחוכמות החיצוניות,
רואים שיש שתי פנים. שם בשפיץ, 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 יש שתי פנים. מה הפנים? אחד לאהבת הזולת, אחד לשנאת הזולת. תדעו, אני אמרתי לכם את זה גם כמה פעמים. היסוד שלנו זה שכל התורה כולה צריכה להביא אותי לאהבת ישראל. איזה אהבת ישראל? של מי? של הצדיק? צדיק זה קל. אני אעפר תחת כפות רגליו, אני אשק לו את הרגליים, נכון? אהבת ישראל של מי? של בסיס הפירמידה. מי אלה? פחותי פחותי ישראל. תראו, מביא את זה פה, הוא בעצמו. מביא כאן. הוא מביא בזוהר מפרשת... כותב כאן. פרשת תרומה מביא מהזוהר. שהקדוש ברוך הוא שמח. פרשת תרומה כתוב פה בעמוד עין חלק, כותב. אני מיד אגיד בתרגום. תחילת פרשת תרומה אמר, זכאי צריך לרדוף אחר אנשים חייבים ולקנות אותם בשכר שלם. זוהר. וזו השבח שהתעלה בו, כבוד הקדוש ברוך הוא יותר משבח אחר. הייתכן? לרדוף אחרי מחלל שבת. זה מה שכתוב פה. חייבים. אחד חייב, אתה רודף אחריו. ומה לעשות איתו? כתוב לתת לו. לתת לו מתנה. לפנק אותו, כמו שאמרתי מקודם לרב. אמרתי לו, העיקר שלנו זה שאנחנו נראה לקדוש ברוך הוא שאנחנו אוהבים את האחרון שבאחרוני ישראל. על זה נאמר בספרי החסידות. משה רבנו כתוב פסול אחת הלוחות. הגמרא אומרת שמתעשר מפסולת של לוחות. נכון? זה כולם יודעים. אבל בחסידות, נעמי למלך אומר לא. מהפסולים שבישראל, מזה נתעשר משה רבנו. למה? כי קודש הברוך הוא רוצה להקמת השכינתא מאפרה. הנה הגעת, למדת, ברוך השם, אתה יודע קצת לייחד, אתה יודע קצת לאהוב את הקדוש ברוך הוא, אתה יודע ליצור את האחדות, ברוך השם. ומה אתה עושה עם זה? או שונא לחייבים, או אוהב אותם. ומי שאומר שזה לא ככה, אני לא מדבר עם עצמו בלילה. לפני שילד ראשון, אני אעשה קצת ככה, ינער את האהבה, וידבר עם עצמו. אתה אוהב שאתה רואה ברחוב ילד שלנו שיתדרדר לשים, אתה אוהב אותו? או שאתה יורק עליו? פעם הייתי בשכונה, בבני ברק, וראיתי בוקר אחד מעשה, הזדעזעתי. אברך חשוב, ראה ילדים, זקנים, זרקו אותם מהחדר כאלה, זה עוד שהתחיל הסיפור לפני 25 שנה. ראיתי אותו, יורק. הוא אומר להם משהו, איזה מילה ככה לא יפה. תפסתי אותו, נכנס לחנות ירקות. אמרתי לו, תשפיל, תקשיב, אם לא תבקש סליחה, אתה תשלם בזה ביוקר. אומר לי, אלה, צריך להרוג אותם שנולדו. אמרתי לו, צדי, הם אין להם מה לעשות. אתה, יש לך מה לעשות. אמר לי, אז מה? הוא אומר לי, אז הם יגדלו קצת, הם ינקמו בך. אומר לי, איך הם יכולים? הם יכולים לנקום בי? שנים אחרי זה, שברו לו את הבית, את כל הבית שלו. אמרו לו, אתה רוצה להיכנס הביתה? 1,000 שקל כל יום. אם לא, אתה לא תיכנס הביתה. נהיה שם סיפור, עכשיו מה אפשר לעשות להם? מה יש להם להפסיד? כבר, איך אומרים? תביא אותי לבית סוהר, יותר טוב, יהיה לי שם מזרון, יהיה לי שם אוכל. לא ידע איך לצאת מהם. בא אליי, מהשכונה, מהבית. אמרו לי, תעשה טובה, תעזור. אמרתי לו, בסדר. הבאתי למטה, קראתי להם. כמו חתולים. בואו, מה קרה? יש חלב. הם לא באים לחתולים? תוציאו, קראת חלב ברחוב. לא יבוא החתולים. התעפתי אותם, אמרתם, תעזבו אותו. מה? ילד המסכן, עשה טעות, הוא לא יודע, רחמנות. עכשיו מי צריך למי? מי צריך למי? הוא תלמיד חכם גדול, יכל לישון בשקט בלילה. שברו לו את הבית, אימו עליו לחיים שלו. הוא יכול לישון בלילה, הוא יכול ללמוד תורה, הוא לא יכול ללמוד תורה. לכן אנחנו צריכים לדעת. אנחנו בעזרת השם בורא עולם ייתן לנו את הכוח בעזרת השם ללמוד ולמד ביחד לצוותא חדא. אבל אתם תדעו שעיקר הלימוד שאני מלמד, כך קיבלתי מורי ורבי זצ"ל, אהבת ישראל. מכל הספר הזה וזה וזה וכל מה שיש פה, תכלית הכל, בני העלייה מועטים הם, נכון, בזכות מה? בזכות זה שיש בסיס על הארץ, נכון? אם אין בסיס, אנחנו לא יכולים לשבת פה לימוד. איך כתוב שם? 1,000 נכנסים למקרא ואחד יוצא לא רע. יש בסיס, 1,000 ואחד יוצא לא רע. מעשר, מן המעשר, נכון גם בבני ישראל זה ככה.
בני ישראל, מעשר שלהם לוי, מעשר של לוי כהן, מעשר של כהן, כהן גדול. נכון? זה גם, זה מין פירמידה כזו. אז זה העיקר וזה התכלית הכל. אם אנחנו נלמד ובסוף אנחנו מסוגלים לשנוא יהודי, זה טוב ללמוד הרב, מה אתה אומר? עדיף נלך הביתה, נכון? אז צריך, רק מה השאלה? צריך לדעת איך לאהוב אותם, נכון? זו השאלה. החוכמה היא להאיר בחושך. וכשאדם לומד קבלה, לא יעזור כלום, יש, היוד שלו מתעוררת, מהירה. זה כמו שאדם יש לו גחל, נושף על הגחל, עכשיו עולה שלבת, עכשיו הנה אני יכול להסתכל בחדר, לראות מה קורה, נכון? אבל אם הגחל כבוי, הוא לא יכול לראות כלום. אז תורת הקבלה זה הרוח הזו שנושפת, נושבת לנו על הגחל, ואנחנו מתעוררים. למה אנחנו מתעוררים? לאהבת השם יתברך, ומה השם רוצה, תסתכלו מה כתוב. רוצה שנלך אל החייב הזה ברחוב, ילד הזה המסכן שעושה שטויות, נגיד לו, תקשיב, במקום לגנוב, קח 100 שקל, לך תקנה לך אוכל. אני אתן לו 100 שקל. זה פושע, עבריין. הוא עבריין, כי אין לו 100 שקל. אבל אם יהיה לו 100 שקל, הוא צריך להיות עבריין? הוא לא יעבור. ואם תעשה את זה, אז קיימת את הרצון האלוקי. מה הרצון האלוקי? הרצון האלוקי שאנחנו נעיר בחשיכה. יש בזוהר הקדוש מובא, אם אני לא טועה, אני מבקש סליחה מראש, אני לא יודע כלום בעל פה, אני לא כזה מחשבים האלה שיודעים בעל פה, אני לא. אני משתדל ללמוד ביחד עם כולם. אז שם מובא בזוהר הקדוש, אני חושב סבא תלמודית, כתוב שם שהקדוש ברוך הוא נמצא במקום, ובא אליו צדיק, עולה למרום, והשם שואל אותנו, מה באת? באתי, הנה הגעתי, צדיק, תיארתי את המידות, תיארתי את... אז שואל לו, איפה הצום? אמר לו, איזה צום? אמר לו, איפה הצום שלי? צום בארמית בעירים. מה זה בעירים? איש בער לא ידע. אמר לו, איפה הצום? כתוב שמה, אומר לו, בגע פה איבר, בגע פה יצא. כתוב שהקדוש ברוך הוא לוקח אותו כמו אבן, וזורק אותו במיטת שערי טומאה. למה? אומר לו, אתה... באת, התקשרת איתה בתורה, ולא הבאת איתך את הילדים שלי, אז בשביל מה אני אצאת את התורה שלך? מה יש לי תועלת בזה? חסר לי מלאכים, חסר לי שרפים, חסר לי... מה חסר לקדוש ברוך הוא? לכאורה, חסר שלא נגיד דבר כזה. אבל סתם, רק לסבר את אוזנינו, לקדוש ברוך הוא חסר רק דבר אחד. את היד הזו שמושטת בתפילת הנעילה, פושט יד למי? נותן יד לפושעים. את היד הזו חסר אצל הקדוש ברוך. זה לא שחסר, אבל זו היד העיקרית, שלום עליכם, זו היד העיקרית שהקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותנו, בני האדם, בשר ודם, נותנים. זה מה שהוא רוצה. אם אנחנו מסוגלים לעשות ככה, וזה לא רק לעבריינים ברחוב, בבית, לשכנים, פעם אתם יודעים, ארץ ישראל איך הייתה? תשאלו את הילדים, את היהודים מהזקן הלבן, ספרו לכם. מישהו יש לו איזה תקלה, מיד, היום מי שיש לו בעיה, אתה צריך להתקשר לגמ"ח. כל השאר הדלתות נעולות, לא יפתחו לך את הדלת. למה? פחדים, לא יודעים מי זה, מה זה, איך זה. מה קרה? אחיך. כי אחיך הוא. אין. למה אין? כי אין בלב. זה נאטם, משהו. צריך לפתוח את הסתימות. לשים חומר, פותח סתימות. מה החומר? תורת הסוד. הסוד זה חומר שנכנס בשקט, עובר את כל המחיצות, כמו אור, שנכנס דרך החלונות ומאיר ברוך השם. אז אנחנו, התפקיד שלנו זה להאיר את הלב. זה התפקיד שלנו. הוא אומר, ומשתוקקים לעלות, והסולם מתעלם מעיניהם. עכשיו אני אשאל לכם שאלה. הסולם קיים או לא קיים? כל רגע, הסולם קיים או לא? אתה שואל, הסולם קיים או לא? עד רום כל המעלות, הסולם קיים? כן. יש שאלה בכלל? הוא כותב, הסולם מתעלם מעיניהם, הפשט מה? שהסולם מול העיניים שלך, רק אתה לא יודע שהוא פה, זה כל הסיפור. כן? אומר הבעל שם טוב, דבר יפה, מאוד. אומר כשאדם מוכרז בחבל למטה, אז שהוא נענע למטה, מתנענע למעלה. מכירים את זה, נכון? אתם יודעים מה הוא אומר שם? הוא אומר שהחבל נמצא ממש כאן. הוא אומר, מול הפה של האדם, זה החבל פה, רק תפוס.
אבל אם אני לא רואה ש... את החבל הזה, איך אתה מה לתפוס? זה ככה? החבל הזה, זה בדיוק מה שאומר. הסולם כאן, רק נתעלה מעיניהם, מה קרה? לא תטורו אחרי לבבכם, אחרי עיניכם, פשט שהעיניים תרות אחר הלב. אם הלב סתום, יש חס ושלום איבה ושנאת חינם בינינו, אז נתעלה בסולם, לא יכול לראות, איך יראה? הלב סתום. אבל אם יש אהבת ישראל, כמו מופע, הסולם מופיע, אתה יכול לטפס לאן שאתה רוצה. הרבה אנשים לומדים כל מיני, אתם יודעים, שיטות, מדיטציה, ריכוז, לא יודעת, כל זה איך שאתם רוצים, בשפה שלכם, אבל באמת, ניתן לראות את האור הזה שפה מופיע. חלקכם לא הייתם כאן בשיעורים קודמים, אבל הראיתי להם בשם מאמרי רשב"י, פרשת נוח, הוא אומר שיש צינור שהנשמה, אתם מכירים את זה? מאמרי רשב"י? לא? מכירים? לא? מכירים? את המאמרי רשב"י, נוח נוח, תביא לרגע מאמר. זה חייבים ללמוד את הדברים האלה. זה סודות, שאם יודעים אותם אחר כך, ברוך השם, בקל, פרשת נוח. הרב אמר, באיזה הוצאה אמרתם למה אנחנו רוצים? באחד מצאתי ואחד מצאתי. הישני אמון, שר מאמרי רשב"י. היה אדום כזה. אתה רואה? הוא מול העיניים שלנו, הוא מתעלה מעינינו. פעם למדתי גמרא, איזה תלמיד חכם. הוא אמר לי, כשהיינו אוחזים בגמרא, אז מחזיקים עם האצבע, נכון? מחזיקים את הגמרא, מחזיקים את הרש"י, או... אבל אחר כך היו דנים את העניין, וקצת הולכים לאיבוד עם כל מיני נוסחאות וסיפורים וזה. והוא אומר שעד ששמים את העיניים בגמרא, עכשיו לחפש איפה אחזנו. אז אבל יש לפעמים שאתה שם את העיניים שלך, ואתה בדיוק רואה איפה אתה אוחז, נכון? יש לפעמים אתה מחפש, מה אתה מחפש? הלא זה פה, מה אתה מחפש? עובר שורה, עולה שורה, יורד שורה, עולה שורה, מה קרה? למה אתה מחפש? נתעלה מעיניך. זה אומר שהלימוד שלמדת, זה לא כמו ש... הלב. איפה אתה? נוח. נוח, נוח. כן, אז הוא אומר, למה קפל שמו? פרשת בראשית, בלי פרשת נוח. אה? נמצא לי את זה, אבל... אברהם? נוח, נוח. בקיצור, זה תכף תראו בפנים. כתוב נוח, נוח, למה קרא כפל שמו נוח, נוח, משה, משה, שמואל, שמואל. אז הוא מסביר שם. יש נשמה לבן אדם, בחינה אחת. זה חמשת הבחינות ברחינה שיש בגוף האדם, כמו שמובן בגמרא. הוא אומר, יש צינור מראשותיו של אדם פה, היכן שמוחו של תינוק רופס. דרך הצינור הזה נכנס אור, באלף, לבן אדם, ודרכו הבן אדם יכול לעלות עם נשמתו עד... הוא אומר, למה נוח נוח טרזן? אלא כל צדיק וצדיק שבעולם הזה יש לו שני רוחות. רוח אחד בעולם הזה ורוח אחד בעולם הבא. ואחי נמצא בכולם צדיקים, משה, משה, יעקב, יעקב, אברהם, אברהם, שמואל, שמואל. שם, חוץ מיצחק, העניין הוא כחלק הנקרא רוח, אין בעולם הזה. אז אתה יודע מה אתה רוצה? אני לא. שכם לצחוק יותר. אני לא. לא, זה לא... בקיצור, זה כנראה... הוא חוזר את זה. לא, יש שם ממש נוח נוח. אתה מתחיל, זה... לא חשוב. בקיצור, אז הוא מביא שיש פה פתח.
והפתח הזה קיים, שתדעו, פה. והעצם הזו של המוח, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש פה שתי עצמות, כן? יש עצם אחת פה ועצם אחת פה. שתיהן, עם הגיל שלנו, ככל שהגיל עובד, הן מתעדקות אחת לשנייה, עידוק מאוד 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 חזק. וכשאנחנו תינוקות, העצם הזו פתוחה, וזה מה שנקרא שמוחו של תינוק פרופס, שמים פה את האצבע, כל מי שיש לו ילד, היה לו ילד, מרגיש פה ממש דופק, כאילו אין פה עצם, ממש אין עצם. למה זה? בשביל שהאור הזה יזון את התינוק ויגדל אותו. ואנחנו יודעים, עוד נלמד ביחד בעזרת השם, שאור הוא זה שמגדל את הכל, זה החומר, זה החלק, האלוקה שמתגשם, זה אותו היוד שנכנס לבאדם, מובא את זה ביחזקאל, בעניין החשמל, חש ומד וכבוד. כל בן אדם גודל, הוא לא צריך לקבל את האור הזה? הבעיה היא שכשהוא גודל... תודה רבה. הוא אומר, וזה ביור התוספת ההיא, דע כי לכל אדם יש שתי בחינות נשמה. אחת היא נשמה פנימית שבתוך הגוף, מה שאתם מכירים באחי נפשי, חמישה חלקים, וזו באה עם האדם, בסדר, ככה שנולדים, יש לנו את זה, כי אחרת אי אפשר לגדול. והשנייה היא נשמה מבחינת צלם, הנקראת אור מקיף, וזו נשארת למעלה בעולם העליון, ועומדת על ראש האדם. פשט, כמו הסולם שהוא אמר. הנשמה עומדת על ראשנו. ואיפה היא מושרשת? בעולם האינסוף. נו, אז כל אחד מאיתנו, לכאורה, צריך לעצום עיניים, להתחבר לאינסוף. אז למה אנחנו באים לשקור עוצים עיניים, מה רואים? חושך. סגורו עיניים את זה, מה אתה רואה? חושך. על זה שואלים, פעם זכיתי ללמוד עם אחד מה... צדיקים של משפחת בצר. אז הרבה שלחו אותו שימדתי את היסודות. אז אמרתי לו, תסגור עיניים, אתה יכול לראות איזה עוד שאתה רוצה? אמר לי, בטח, מה השאלה? הוא כזה ליטאי. אמר לי, מה שאני רוצה? אמרתי, טוב, תסגור. תסתכל לאבא, אבא. אמא, אמא. בית, בית, דלת, דלת. שם הבעיה? תראו, מה קרה? רגע. מה? שם הבעיה, רוצה יודע, אותי עוד ואבותי. נו, תסתכל. אמר לי, לא מצליח לראות את זה. טוב, אתה לא מצליח, תסתכל רק יוד. יוד רואה. תוסיף A. לא יכול. טוב, טוב. תסתכל א', א'. תוסיף ב', תוסיף א', א'. מה יצא לך? אבא. נו, למה? מה ההבדל? זה האותיות וזה האותיות, מה? אומר הנעמי למלך הקדוש, שלא בכל עת יבוא ארון אל הקודש. לא כל אחד יכול להסתכל בשם, בשמות השם ככה, איך אומרים, ולייחד ולכוון, זה לא עובד. למה זה לא עובד? הלו, מה הבעיה? זה אותיות, תסתכל בשם השם. אז מישהו פעם אמר לי, תלמיד, אמר לי, הרב, תשמע, אם אני שם את שם הבעיה מולי כל הזמן, אני מסתכל, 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 סוגר עיניים, מסתכל, סוגר עיניים, מסתכל, בסוף אני סוגר אם אני רואה אותו. אמרתי לו, כן, אבל אתה לבד לא יכול לראות אותו. זה תופעה פיזיקלית, אני מבקש ממך לראות אותו מעצמך. עכשיו תייחד שם הבעיה לשם הדמות. שם הבעיה, שם יקה. שם, אתם יודעים, ייחוד של הבעל שם טוב. א', י', א', כן? היי, היי, ד', י' ואבנון, היי, היי, י'. מכירים? זה ייחוד הבעל שם טוב. זה מובא בספר יצירה. הוויה, היקה, סליחה, היקה, הוויה, אדנות. ככה, בעל שם טוב היה עושה את כל העניינים שלו, דרך השם הקדוש הזה, מה? היקה ולהלביש את ה... את כולם, אחד אחרי השני. בתוך אוקיי. זה כבר שלוש שמות, שלוש שמות, אחד מובא את השני. אז רואים. היה, הוויה, אדנות. היקה, הוויה, אדנות. בקיצור, אז הוא אומר... מה שמעתי שאל, מה קורה אחרי שה... הנה, הנה, מה לכם? ועומדת על ראש האדם, וזו עומדת מבחינת צינור אחד על ראש האדם, שיכול האדם לעלות למעלה על ידי הנשמה ההיא. הנה, מה כתוב פה? אותו דבר. סולם, משתוקקים לעלות, והסולם מתעלה מעיניהם. יש סולם או אין סולם? מי זה הסולם אם כן? אותו צינור. אתם רואים, צריך ל... כל השמונה שלנו. ומה העניין לעלות עולמות האלה? העניין הוא שהאדם כמו רכב. נכון, רכב צריך דלק? רכב צריך דלק, הוא לא יכול לעשות בלי דלק. אטום לא יכול להתקיים ולא אור. אטום לא יכול להתקיים ולא אור. צריך לעלות לאור, האור מזין אותו.
אז יפה. אז עכשיו, בהזנת האור, יש מדרגות. האם אני מקבל אור נמוך, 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 נמוך של נפש של, נגיד, דומה, או שאני מקבל נפש הצומחת, או הנפש הבהמית, או הנפש המדברת. זה לא אותה הזנה. אז בעצם לא העניין להתעלות לאור, אלא אתה בעצמך מתעלות לכיוון האור, שתהיה מוזן מאור יותר גבוה. יפה. זה לא שאני אצא מהגוף ואתחיל לתת לו למוד. לא, לא. הכוונה שלנו היא שיש סולם, אני רוצה לעלות בסולם. זה מה שהוא מבקש פה, מה הוא אומר? ראיתי בני עלייה והם מועטים. זאת אומרת שיש אנשים כאלה שרוצים להתעלות, כמו אנשים שנמצאים כאן בחדר הזה כעת. ובישיבת בית אל, כן? פה למדו קבלה גדולי עולם. מישהו אמר לי שהרשש בעצמו היה פה, זה אמת? אמרו לי שהיה פה פחד אלוקים, רק לחשוב על זה. פעם ראשונה שבאתי לכאן בשביל לבקש שאני אוכל ללמד, רעד לי כל הגוף, ואני קשה להריד אותי. רעד לי כל הזמן. הרב רפאל, כן? רפאל עדיין. הוא אומר להם, למה הוא רועד? אמרתי לו, אני עד שנייה בוכה. אמרתי לו, אתה יודע מה, מי ישב פה במקום הזה? מי דרך על הבלטות האלה? יש רשימה של צדיקים, זה לא ככה סתם. לא רועדים בכל מקום. אז לכן, האנשים, בני עלייה מועטים הם, אבל מה הם רוצים? נו, אנחנו בני עלייה, רוצים להתעלות, מה הבעיה? אבל תסתכל מה כתוב. משתוקקים לעלות, יש פה אחד שלא משתוקק. אם אולי משתוקק, הוא לא עושה פה עכשיו פשעה כזאת בלילה, הוא יושב בתוך הפוך שלו. ירושלים, קר, נכון? אז שם שהוא משתוקק. מה הבעיה? בסולם, מתעלם, נו, מה יהיה? אז אם אני רוצה, אז למה אני לא יכול לראות את זה? כי עכשיו צריך לעבוד. בדרך אגב, בסוף השער השלישי, אתם מכירים שאני קצת שער קדושה? בסוף הפרק השלישי, צריך להכיר, זה ספרים חשובים. בסוף הפרק השלישי, הוא מסביר איך בן אדם נכנס לרוגע ורואה את האור הלבן הזה, הוא מסביר את זה. לא, אני כתבתי את הדברים. אני גם יודע ללמד איך לעשות את זה, אבל זו תכלית. מה התכלית? הוא אומר שאדם ייכנס בחדר יחידי, שלא יפריעו לו קולות הצפצופים וקולות הילדים, וישכב. וידמה את עצמו כאילו הוא מת, ויצא לאור, הוא כותב. שער ג' שער ד' הוא כותב, מה איך לעשות את זה? אבל למה הוא מתכוון? ברגע שבן אדם, אני אגיד לכם למה זה חשוב, כי ברגע שבן אדם זוכה לאור של נשמתו, כפי שכתוב כאן, אז הוא באפס. ביטול. ואז כשהוא מסתכל על כל יהודי ויהודי, או כל בריאה ובריאה, הוא מכבד אותה. אבל כל עוד אין לי את הביטול הזה כלפי כל הבריאה, אז אני חייב להתגאות על הבריאה. כי אין שתי דרכים. אני והוא יכולים לטור. אין. או שאני בביטול כלפי הבריאה. ואני ממש בביטול, אמיתי, כי אני בביטול. ביטול של עצמי, לא ביטול כי אתה יותר גדול ממני. אתה בטח יותר גדול ממני, זה לא שאלה. רמב"ן כבר אמר, נכון? באיגרת. אבל הביטול זה כי ראינו את האור. ועכשיו שבן אדם רואה את זה, נגמר הסיפור. הישן מתחיל סיפור חדש. וזה מה שהוא רוצה. והתבוננו בספרים הקדמונים לחפש ולמצוא אורחות חיים. מכאן אנחנו למדים שזו דרך חיים. זה לא השכלה. זה לא שאני יודע עכשיו מתמטיקה, והנה, למדתי עכשיו, לא יודע מה, כפל, כפל מרובע וכפל משולש. לא זו הכוונה. כוונתם של חכמי הקבלה הייתה אורחות חיים. איך הולכים ברחוב, איך מדברים עם אנשים, איך אוכלים, איך נקיים. אני לא יודע אם כולם מקפידים כאן, אבל צריך כשלומדים קבלה להקפיד על נקיות הגוף. הרבה אנשים לא יודעים, תסתכלו בהלכות, קדושת הגוף לדבר מצווה, שאדם אחרי שהוא מתפנה, שצריך לשטוף את עצמו, שלא יישאר שם אפילו משהו, שלא יהיה אחיזה לחיצונים בזה. אנשים לא מקפידים על זה, מה, זה עובד לך, שטויות? רמב״ם, מה? לא היה להם נייר, אז עכשיו יעברו את זה. על זה דיברו. אני לפעמים אומר אנשים, נקיעו את הגוף, שמת לב, ציפורניים אתה גוזז. ואני, מה זה משנה? כואב לי לחתוך את הציפורניים. אני אומר, אבל הציפורת, בינה ובין האור, בעין, יש יניקה, החיצונים יונקים משם. אז תקפיד, גזור ציפורניים. מה באמת? ואם אני לא אגזור, אני לא אוכל ללמוד? אני אומר, אתה בטח תוכל ללמוד, תפתח את הספר, תלמד. אבל זה יהפוך להיות אורחות חיים שלך. זה הופך להיות כי הם חייך ואורך ימיך.
זה יהפוך, זה ימתק את הבשר הזה שלך? לא. למה? כי זה לא הצינור, אתה... יש סולם, אתה מסתובב, למטה, חפש, כניסה, אין כניסה. אז הוא מביא כאן, לחפש ולמצוא אורחות חיים, את הדרך ילכו בה ואת המעשה אשר יעשו. לעלות נפשם אל שורש העליון, זה מה שהוא אומר. תראו מה כתוב. צינור אחד על ראש האדם שיכול האדם לעלות למעלה על ידי הנשמה ההיא, וכאשר חס וחלילה הנשמה הפנימית שבאדם היא חוטאת, והיא יורדת מעט מעט למטה, והיא נכנסת בתוך הקליפות, כפי ערך עוונות האדם. אז הבן אדם, זה כבר לא עובד. ומה החטא הכי גדול? שנאת חינם. זה פירוד הכי גדול. אסור שתהיה שנאה בינינו. בשום אופן, בשום צד, בשום תירוץ ובשום כלום. ואם נזכה, בעזרת השם, בורא עולם יזכה אותנו, שהתפילות יתקבלו, שנזכה פה במקום הקדוש הזה לעשות חבורה של אנשים שמוכנים לאהוב אחד את השני בלי שום הבדל, שום דבר, אתם תראו שתהיה עלייה. זה לא ספק. זכיתי ברוך השם בכמה מקומות לעשות חבורות קדושות, אתם לא מבינים מה קורה לאנשים. הכל, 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 הכל נהפך להיות משהו אחר לגמרי. למה? כי נתעלו, הנה, מצאו את הסולם, עכשיו מתחילים לטפס. אבל הם יתאפסו, ועכשיו הם יצטרכו לקבל החזרו. מה זה החזרו? איך הבית מתנהג איתי? איך אני בעבודה? איך אני בכולל? איך אני לביתי? איך אני עם שבת קודש? מקבלים. מישהו סיפר לי שהוא היה הולך אצל הרב כדורי זצ"ל. הוא היה הולך לקבלת שבת אצלו. הוא אמר לי שהוא היה מתעטף בטלית, וכשהוא היה מסתובב להגיד שבת שלום למתפללים, הוא אומר, ככה הוא אמר לי, אני לא ראיתי כי לא הייתי שם, הוא אומר, אבל אור נפיק מפומי. היה יוצא אור מהפה שלו. הרב כדורי, אני לא מלך, לא היו שם עשרות אלפים אנשים מתפללים סביבו. אבל לא היה, עניין. היה מסתובב, אור יוצא, הפנים שלו זוהרות. שקר? אפשר לצלם את זה במצלמה? מה אתם חושבים? מצלמה יכולה לקלוט אור כזה או לא? מה אומר אבא? לא, מה אתה אומר? אתה. אני? לא, הוא. הוא יודע שזו. מצלמה יכולה לראות אור או לא? יכולה, נכון? מה כבודו אומר? אור פיזי, אור רוחני, מצלמה פיזית ואור רוחני, יש שידוך ביניהם. אז אני אומר לכבודו שבעזרת השם, בסוף השיעור, אולי יבוא לפה אלכסנדר לקחת אותי בחזרה בעזרת השם, אני אראה לכם שיש דבר כזה. המצלמות של ימינו, המהירויות שהן פותחות את הצמצם וסוגרות אותו, כל כך גבוהות שניתן לראות אור. שהוא למעלה מהאור הפיזי. נר יכול להפוך להיות מנורה. מנורה, אתה לא רואה לא פתילה ולא כלום. אור. קשה להאמין, אה? עד שמצלמים. איך זה קורה? איך זה קורה? בגלל שהאור הזה קיים. רק צריך לפנות אליו. איך אני אפנה אליו? אם ניישר אורחות חיינו כפי שמובא בשערי קדושה, שזה הספר האמת, שזה הספר היסודי שאני תמיד מלמד קודם לכל הספרים, אבל פה רוצים להיכנס תורת הנפש, אולי אנחנו נלמד את זה ואחר כך נראה בספרים. אבל שערי קדושה זה המפתח. תנהג כמו שהוא מסביר לך כאן, יש לך מפתח. פותח את הדלת, מה אתה רואה שם? אור. אדם סוגר את העיניים בתפילה, והכל אור, אין שחור יותר. איך זה? זה פלא. זה לא. כי אתה רואה שזה כתוב. ואני לא מדבר חס ושלום מהדבר ה... אני לא יודע איך להתבטא כלפי זה, אבל הפטנט הזה שמצלמים את העילה עם כל הקשקושים האלה, עם האורות, שם מרחם שהגענו למצב הזה, אבל כנראה שהיינו צריכים לרדת נמוך בשביל לעלות גבוה. אתם מכירים את ה... שמעתם איזה? שמצלמים מעילות וקשקושים? מלאכים. אה? רק
פשוט השאלה אם הפרצוף של הבן אדם בתוך העילה, או יצא החוצה בלי חמלה. מתבטחים מאנשים, אתה יודע מה זה? עושים צחוק. מראים בן אדם בלי תפילים, בן אדם עם תפילים. הופ! האור השתנה. מלבן לסגול. מה זה אומר סגול? איפה זה כתוב סגול אצלנו? קטנטם, ירק רק, צבעים של לדים. מה יש לכם אתם? מדברים פה מנשמה, עם האור של נשמה. והאור של נשמה, דרך אגב, גם לא נראה כמו איזה ענן. האור של נשמה של בן אדם, בין כתפיים, הולך סביב הראש שלו, בצבע של פלורסנט. יש כל מיני צבעים של פלורסנט, אבל זה רק ככה. אין ענן. ואז פתאום הבן אדם מסכן קם, והענן נשאר במקום, ונהיה לו פתאום ענן פה, בבטן. מה זה? ומיליוני אנשים מורידים תוכנות, קונים, מכשירים, תראה, אני עכשיו נותן צדקה, בום, האור שלי השתגע את... עד איפה? נראה. אז הוא אומר, לעלות נפשם אל שורשה העליון, הפשט הוא... בגלל אדם גודל והעצמות מתחברות לאהבת ישראל? מה? מה קורה כשהאדם גודל והעצמות מתחברות? אהבה, העצמות חייבות לגדול, להצטמצם, למה? כי זה המקום הכי חזק בגוף. נכון. זה המקום הכי חזק. בגלל שזה מקום כל כך חזק, כגודל הקליפה, גודל האור. מה קורה כשהוא תינוק? התינוק, האור שלו חלש, כי אחרת הוא היה מתפוצץ. אבל הוא צריך אור בשביל לגדול, אז לא יכול להיות לו מחיצה. היום, דרך אגב, בעולם יש ספר שנקרא עתידו של המוח, שמרחמנו, שהיום בעולם פותחים את זה לתינוק, לחיילים, מרכיבים פה מחשב. וואו. כן. משתלטים להם על המוח. מה זה משתלטים, רבנו? דרך לוויינים, מפעילים אותם עם האייפון. טק, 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 ככה. והם אומרים שהעתיד, הילדים של העתיד, ילדים עם מחשב פה. והם אומרים, זה לא נורא. זה יגדל על זה, לא יראו את זה, יהיה פה בליטה קטנה, לא נורא, רוצות הרבה דבר, יש דור של ילדים כאלה. מה התועלת בזה? מה? מה התועלת בזה? המהירות בין קבלת הפקודה לביצוע הפקודה. זה עוקף את התהליך הטבעי שלנו. ואז הבן אדם פשוט רובוט. אבל בעזרת השם בשאר, בעץ חיים, בשאר ענו, אתם תראו שהרי הקדוש מדבר מזה כבר. אומר שאלה השדים מיועדים, ולא רק שדים מיועדים, הוא גם מביא שהאנשים האלה, תסתכלו פה, מביא, היי הרבה, מביא שיש חשמל, הרי הקדוש, דע כי כמו שבקדושה יש נשמות בני אדם שהם מפנימיות העולמות ונשמות המלאכים מחיצוניות העולמות, כאן נודע, כן, בעץ הדעת טוב ורע, שהוא קליפת נוגה, מפנימיותו יוצאים נשמת יצר הטוב ויצר הרע, ומחיצוניותיו יוצאים מלאכים ושדים, דממונים על עובדי אלמה של כוכבי, המזלה וכו'. נמצא כי אלו השדים שיש בעולם הזה, הם חיצוניות השדים הנקרא יצר רע של בני אדם, להבן זה. והנה עניין החשמל, נראה מפרשת יתרו, שהוא תפארת, והעניין הוא, כי הנה נודע מהתיקונים, כן, ששם אב, כי הוויה בחסד, ואדנות בגבורה, תפארת מחוברים, הוויה ואדנות, שהוא עצמו כעניין חשמל, חש ומל. דברים ברורים לחלוטין. יש אנשים שהם, מה לעשות? תחת שלטון השדים, כבר אנחנו יודעים את זה, דרך אגב ראינו את שר החוץ, אני חושב הרוסי, לפני כמה חודשים, אני פשוט מתעסק הרבה עם האורות האלה, ושאלו אותו, מה הלוחמה הבאה, מה אתם מתכננים? אז דיברו איתו שמדברים מזה שיש כבר שדים, שהם בפיקוד איך קוראים זה? הממשל הרוסי, אז הוא אמר לו, מה אתה יודע? הוא אמר לו, אתה חושב שאנשים שאתה מצלם ברחוב, כולם בני אדם? הכתב קיבל. לחץ דם גבוה, מסכן. אמר לו, מה זאת אומרת? הוא אמר לו, מי אמר לך? כשאתה רואה אנשים, אתה חושב שכולם בני אדם? מה ההבדל ביניהם, אתם יודעים? איך מזהים את השדים האלה? איך מזהים שדים מיועדים?
יש גם רגליים, אבל יש עוד דרך, אתם יודעים? אין להם רגש. אין להם רגש. קרים ואכזרים. היה לי פעם, זכיתי להיות הרבה עם הרב משה שאולקליין. אז הייתי יושב באוטו עם הדיינים. אז פעם ישב הרב שמואל אליעזר שטרן, ואמר לו שיש לו איזה בעל דין אחד שלא מפסיק לרדת לחיים של שכן שלו. מנצח אותו באחד, מחכה כמה חודשים, בום, נותן לו על הראש. בסוף באו הדיינים, אמרו לו, מספיק, תרד מהבן אדם הזה. אז דינו ביניהם, מה לעשות איתו? כמה אתה יכול להכות יהודים? מספיק, לקחת לו 50,000 ועוד 100,000. די, עזוב אותו. אז אמרתי לרב, הרב מחילה, ירשה לי להגיד משהו? אז הוא אומר לי, כן, תגיד. אז אמרתי לרב שטרן, תקשיב, הוא, הבן אדם הזה, הוא לא יהודי, הוא גוי. אני מה? תראו, הוא גוי. תגיד לו פעם עוד בדיון, אתה בכלל לא מזרע ישראל, תראה מה יעשה. הלך לדיון, אמר לו, אתה לא מזרע ישראל, כי אין לך אהבת ישראל, ולא בא יותר, נגמר. נעלם הגבר בן אדם הזה. אבל איך זה יכול להיות? אמרתי לו, צדיק. אנחנו לא, גם ערב רב עליי מהם, אל תדאג. מלחמת העולם השנייה הגיעה לפה הרבה תופעות מעניינות. אז התופעה שמקשרת אותנו זה אהבת ישראל. זה היה לנו בחוץ לארץ, זה היה לנו מאז אברהם אבינו, יש לנו בינינו אהבת ישראל. חזקה מאוד מאוד מאוד. זה מה שמבדיל אותנו בינינו ובינם. למרות שהם יכולים לראות ככה וככה, אין שום בעיה עם זה. רק הם אין להם אורחות חיים. זה כל ההבדל. ולכן כתוב בהלכה דרך אגב, שאדם רוצה לעשות לו רב, מה יעשה? מכירים? כתוב שילך ידור אצלו בבית. ויראה את התנהגותו עם בני ביתו. כי בחוץ להיות כוכב זה קל מאוד. בבית, עם הבני בית נראה אותך, תתנהג כמו שאתה מתנהג בו. נכון? בחוץ מקבלים כבוד, אז מה הבעיה? אבל בבית לא מקבלים כלום. עכשיו בבית תעשה ביטול. מה ביטול? לא, נתבטל. שהיא תתבטל. תמשיך לגרום לה להתבטל ולא ייכנס, לא תקבל את הצינור, מה לעשות? ועכשיו, ולכן אתם צריכים לדעת, המילה משתוקקים זה המפתח של הסיפור. יש בן אדם שהוא נולד, לא יעזור, הוא משתוקק. למה הוא משתוקק? מובא בסבא דין משפטים, אתם כולכם מכירים ודאי את זה, שבאה נשמה גדולה והקדוש ברוך הוא רוצה להוריד אותה לעולם, אז הסיטרא אחא מתנגד, נכון? כתוב, שהוא אומר לו, רואה, איך תוריד אותה ואני, מה יהיה עליי? אז הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא טוב, אז מה נעשה? הוא אומר, אבל אם תוריד אותה אצלי, אז אני מסכים שהיא תראה. כתוב שהקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה, מתה, בום! אבל אז היצר המבסוט, הוא אומר, תראה, תפסתי את משה רבנו במצרים, תפסתי את יוסף בבור, נכון? תפסתי את אברהם אצל תרח, הם אצלי. רק פתאום יש התעמותה דלתתה חזקה. מה זה התעמותה דלתתה הזאת? מה קרה לי? זה אותה יוד קדושה, זה הנשמה הקדושה שמשתוקקת פתאום. מה היא רוצה? אבא! שמעתי מעשה פעם יהודי שהיה בקיבוץ, שאני בוויכוחים עם הבן שלו, חסיד ברסלב, ויכוחים, ויכוחים. בסוף יום אחד הבן אמר לאבא, אבא אתה חולה, ימיך ספורים. בוא לצדיק, מה אכפת לך בשבילי? אבא אמר לו בסדר. מה בסדר? בואו ניסע. היה כבר חולה לב, לא יודע, היה עורק, סתום, בעיות. והרופאים אמרו שאי אפשר נתח, שאם ינתחו, ספק ימות. הלך לצדיק, הגיע לציון, אני לא חסיד ברסלב, הגיע לציון, בכה, הבן לא הכיר את אבא שלו, מה זה בכה? השתפך, בכה, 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 וואו, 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 הגיעו לארץ ישראל, הלך לעשות בדיקה, נעשה לו עורק. עכשיו כולם אומרים, אז זה דמיונות של חסידי ברסלב. זה לא דמיונות, זה מציאות אמיתית. זה קורה במוח שלנו, זה קורה בעורקים שלנו, זה קורה לנו בגוף. הגוף מגיב למה? לאור, להשתוקקות. בן אדם יכול להיות במצב הכי נמוך בעולם. תבוא אליו, תיתן לו יד. כתוב בגמרא במסכת ברכות, נכון? שבא ומה הוא הפשיל את השרוול ונתן לו יד וכל החדר היה אור, הופ! רבי יוחנן, והקים אותו. אז יש מציאות כזאת, זה לא מעשים סתם. האור הזה זה האור הזה. אם אתה מחובר לאור הזה, אז אתה לא לא. אז לכן הוא אומר, לעלות נפשם אל שורשה העליון ולדווקא בו יתברך.
זה הסוף. אנחנו צריכים דבקות בשם. לכן אני מלמד תורת הנפש. למה? כי תורת הנפש זה המהלכים בתוכנו שאנחנו צריכים לנוע ימין, השמאל, הקדימה, ימין, הזרפיש, בסוף להגיע למקצר שאנחנו דבקים בשם יתברך ובתורתו הקדושה. וברגע שאדם דבוק, הוא מאיר בחזרה. ועל זה נאמר בברכת כהנים, מה שהזוהר הקדוש אומר שזו ברכה למעלה מכל הברכות, יברכה השם וישמריך, יאר השם פניו אליך ויחונך. בסוף תפילת 18 אנחנו אומרים, שים שלום וברכה, נכון? כי באור פניך, נתת לנו השם, נכון? כי באור פניך. אנחנו אומרים את זה כל יום, שלוש פעמים ביום. תכלס, איך מיישמים את זה? איך מיישמים הרב? כי באור פניך, נתת לנו השם, נו, אז איך מיישמים? אורחות חיים ואהבת חסד. שלוש פעמים ביום אומרים את זה. לא רק לעשות חסד, לאהוב את השם. אתה נותן לו 100 שקל, אבל אתה תאהב אותו שיצליח לו 100 שקל. לא תיתן לו 100 שקל ותגיד יאללה, ברוך שפרד. לא. תיקח אותו, תאהב אותו, תלביש אותו. עכשיו הקור הירושלמי הזה, השם ירחם. יש ילדים ברחוב, אין להם מה ללבוש. אנחנו כל יום חמישי בלילה יוצאים בכיכר החתולות וכיכר ציון, מלבישים את המסכנים האלה, השם ירחם, נותנים להם לאכול. שבוע שעבר חשבו להביא להם סופגניות, אמרו לי, עשו להם חנוכה. אמרו להם, אנחנו מחכים לסנדוויצ'ים, שומרים כל השבוע לאכול, מה סופגניות עכשיו? יש כאלה ילדים ברחוב, לא יהיו מהם כיסופם. הייתי אצל אדמו"ר מטול את הארון. רבי יוסף, מה אתה עושה? לביטול הגזרות. אמרתי לו, הרב, ירדתי לפה, לירושלים, לתת ל... אם הייתם רואים אותו קופץ, הייתם רואים מה זה צדיק אמיתי. קפה! מן קינדר! ככה! מן קינדר! התחיל לבכות, אמרתי לו, רבי, הוא אומר לי, מן קינדר, הילדים שלנו ברחוב! אמרתי לו, כן, רבי. הוא אמר לי, אני לא יכול להאמין. אז הוא פנה לאליצנדר. אמר לו, מן קינדר, זה ריכטיק, לא ריכטיק. הוא אומר, ועדיי. זה סיפורים. זה צדיק. מה אכפת לך גם מהילדים האלה ברחוב? ממש מעניין אותו כיכר החתולות וכיכר ציון. אבל זה מן קינדר. זה הילדים שלי. זה צדיק. מה זה מעניין אותו? יש לו את המקום שלו, יש לו את החסידות שלו, יש לו את העניינים שלו. חסר לו משהו? כן. את האחרון ש... איפה הוא האחרון הזה? את מי? איפה הוא? את זה אני רוצה לאהוב. כי הוא השלמות הנצחית. איי, איי, איי. קניין הנביאים. שכל ימיהם נדבקו בקונה. זה השלמות הנצחית. כשאדם מגיע לזה, ברוך השם. ולמה קוראים לזה שלמות הנצחית? בגלל שנצח, יש שלוש מידות תחתונות, נכון? נצח עוד יסוד, שזה נקרא נעים. נצח עוד יסוד, קוראים לזה שלוש רגליים. נצח בימין, עוד בשמאל, ויסוד יסוד. ומלכות, התחבר למלכות. אז שהוא אומר פה, כי הוא השלמות הנצחי, זאת אומרת שרק אחרי שבן אדם תיקן את ברית היסוד שלו, אז הוא יכול לעלות שכל ימיהם נדבקו בקונן. הבעיה הכי גדולה, זה מובא בזוהר גם, כתבנו את זה באחד הספרים, הבעיה הכי גדולה, לא עלינו ולא עליכם, פגם הברית. צריך לדעת שפגם הברית זו מחיצה, הכי חזקה שיש. מדוע? בגלל שאדם נמצא במצב הנפשי המאוזן שלו, יש לו חיה יחידה מחוץ לגופו, נשמה במוח, רוח בלב, ונפש בכבד. זה המצב הטבעי שכולנו חיים וזה בסדר גמור. אבל לא עלינו ולא עליכם, כשאדם יש לו הרהור עבירה, כבר יורד הנפש ליסוד, עוד לא יוצא. הרוח יורד לכבד, הנשמה יורד ללב, והחיה נכנס בתוך הבן אדם. וכשמוציא, כן, שובבים בעזרת השם בקרוב, נתחיל בעזרת השם לתקן, אז כשהוא מוציא את זה החוצה, אז הקליפות יונקות את זה. אבל אז הנפש שלו בקליפות, מזה מולידים את כל החבר'ה, הרוח שלו ביסוד, הנשמה בכבד, החיה בלב והיחידה במוח. עכשיו מה הבעיה בזה?
הבעיה בזה שמסביב ליחידה חשיכה. החיה היחידה, התפקיד שלהם, להגן עלינו מפני חשיכת העולם העשייה. אבל אם אתה עכשיו הכנסת את זה לתוך הגוף שלך, אז עכשיו האירורים רעים. וזה מה שאנחנו לומדים בתורת הקבלה, עניין המקיפים. מה מקיף את המוח שלך? כדי שאתה תחשוב כמו שתחשוב, וכדי שתדבר כמו שתדבר, וכדי שתעשה מה שתעשה. אם חלילה וחס פוגמים בברית, אז לא עלינו עליכם. הנפש נמצאת כבר בחיצונים, ואז המקיף שלך הוא חושך. ואז לא עלינו עליכם צרות צרורות באות לאדם, למה? כי הוא באמת נתן את נפשו בהם, אבל ברגע שאדם מתקן את תאבון הברית, אז ברוך השם הכל חוזר לקדמותו, ואז הוא מוגן בחזרה ולכן הוא מואר, יש הערה. כתבתי ספר שנקרא, איך זה נקרא שם? הייחוד המתוקן. שם עברתי על כל השערים, יש בשער רוח הקודש את כל התיקונים של כל השישה אבונות, ושם שאלתי את עצמי שאלה, אם אנחנו נחשבן את כל התעניות שערים ובקש לתקן על כל גם וגם, אני חושב ארבע גלגולים לא מספיק לכל אחד. יש חטא נעורים, מה לעשות? זה חלק מהטבע. אז איך עושים? או שמתחתנים בגיל 13, ואז אין חטא נעורים, אבל בדורנו לא מצאו את הדבר הזה. אז מה כן הארי מבקש? הוא מבקש מבעל החטא שייחד ייחודים. והוא בעצמו כותב במקום אחר, שאם בן אדם הוא פגום בברית, הוא לא יכול לייחד ייחודים. אז איך זה מסתדר? מה אתה... איך אני אייחד אם אני פגום? ואם אני לא פגום, אז אני מייחד, אז מה אני צריך? אז הוא מסביר שם, עד שיבוא החוטא לצדיק, שהצדיק נקרא עץ החיים, וייתן לו מדמו, ייתן לו דמים, כסף. למה? לבדות את הדם ואת החלב שהצדיק מפסיד ביום התענית, ואז הצדיק יתפלל עליו, ואז הוא יקשור אותו בעץ החיים. זאת אומרת שבדיון, מה שעושים בדיונות לארון הברית, זה ממש דעת הארי, רק הארי שם נותן תנאי, שחייבים לאהוב זה את זה. אומר אם הצדיק לא אוהב אותו, הוא לא מכוון עליו להצלחתו, אז אין בזה שום דבר. אז כל מה שעושים ככה, עכשיו אתה לא יודע אפילו מי צריך את הפידיון, כל מיני פידיון. אז בשביל זה צריך לדעת, להתקשר למי שצריך להתקשר, אבל באופן כללי, כשעושים את הנושא הזה של אבון הברית, ואז אומר הארי, שברגע אחד, ברגע אחד, נהפך הכל לזכויות. ברגע אחד. למה? כמו שמביא בשאר הכוונות, שבקריאת שמע למיטה, בן אדם הורג בכל פעם רבבות מהם, ומה הוא עושה? הוא פודה אותם מן הקליפות. מה הוא פודה? את חלק נשמתו שנשבטה בקליפות. אבל אם יש אהבת ישראל, אז יש אחדות, נכון? יש איחוד. כשיש איחוד, שום מזיק בעולם לא יכול להתקרב אליהם. אז אם מכירים אנשים שמסכנים גרומים בברית, אז מה צריך לעשות? צריך להפיל עליהם דינים, גם ככה מסכנים הם בדינים. צריך הפוך, תחבק אותו חזק, תאהב אותו. כמה שתאהב אותו יותר, ככה הוא יכול יותר להימנע מהדבר הזה, שזה דבר לא פשוט. פעם הרב שלי היה בחיים זצ"ל, שלח אותי לאיזו ישיבה, אמר לי, אתה בחור אהוב, תוציא מהר משם. איזה מישהו אחד מגדולי מחזירת תשובה, התחיל ויכוחים בטלפון, אמרתי לו, תדבר עם הצדיק, עזוב אותי בשקט. אז המורי אמר לו, אתה יודע מה הולך שם? הכל שיטים ורוחים, מה אתה רוצה שיהיה שם? ככה, דיבר איתו, מה היה לו לעלות? לא יודע מה לעלות. הוצאנו את הבחור, חיתנו אותו ברוך השם, המסדר קידושין היה העובדי הזה. זה צד. ברוך השם, בנה בית בישראל, תיקן את הברית. יכול ללמוד, אבל ככה מסכן, מה יעשה? חמנות, זה לא פשוט. אז הוא אומר, ובאמצעות הדבקות ההוא שרתה עליהם רוח הקודש. באמצעות הדבקות ההוא שרתה עליהם רוח הקודש. כבודו יביא בבקשה משניות סדר נשים. בבקשה. משניות נשים, כבוד הרב, איפה יש? משניות. עוד פעם, באותו מקום, שם. הרב מצביע עליי. זה לא שם, לא בא... פה. תראו, משניות סדר נשים. איזה מסכת נשים? אני סוטה.
את החלק הטוב, אני אומר. אז פה כתוב, שכה, שכה. צריך בשנת לגרוס, לא להפסיק לגרוס. אז פה כתוב פה גם סוף סוטה, את כל התנאים, הנה. הרוצה להגיע לרוח הקודש, מה יעשה? כתוב. רבי פנחס בן יאיר אומר. לכן אתם רואים שזה אורחות חיים, תראו מה אומר. זריזות מביאה לידי נקיות. לבריאות. נקיות מביאה לידי טהרה. זה לא פשוט. כשאדם דואג שהגוף שלו יהיה נקי, אחר כך הוא דבוק בטהרה. אתם צריכים להבין שכל דבר שאנחנו מקבלים מעצמנו בעולם הזה, אנחנו נדבקים לאיזשהו עולם, לאיזושהי ספירה. אז אם אני עכשיו דואג להיות זריז, אתה יודע מה זה הזריזות הזאת? חוץ מזה שיהיה זריז לדבר מצווה, עיקר הזריזות שאדם לא ישן את נקביו. יודעים את זה? הלכה פסוקה משמן ארוך. לא להשות את הנקבים. לא ללמוד שה... צריך לזריזות ללכת להוציא את זה, זה הכל. אבל אחרי שהוציא את זה, צריך נקיות. אחרי שיש נקיות, יש טהרה. ונקיות מביאה לידי טהרה. וטהרה מביאה לידי פרישות. למה? כשאדם ברוך השם מרגיש טהור, לא נקי רק, טהור, עכשיו תגיד לו, תיגע בדבר טמא. לא הכי נחמד, לפעמים מרגישים קצת כאב בכתף, כל מיני תופעות ביד, נותנים יד למישהו שלא, יש כזה דחשה כזאת של דבקות כזאת, אז רוצה נקיות, אז מה עשה? לא, פה יש. בחוץ. שמאל. וברישות מביאה לידי קדושה, וקדושה מביאה לידי ענבה. רואים בסוף שהעיקר ענבה, בטח, וענבה מביאה לידי עירת חטא. אדם יראה מחטא. ועירת חטא מביאה לידי חסידות. מה זה חסידות? כי חסיד אני. מה זה חסיד? חסד. מה זה חסד? חסד בספירות. וקודם דיברנו על נצח, נכון? נצח עוד יסוד, עולים, תפארת, גבורה, חסד. החסד זו הספירה המקשרת בין כתר חוכמה בינה לבין שבע הספירות התחתונות. כן? יש לנו כתר חוכמה בינה, גב וזת. החסד היא המקשרת בין בינה לזת. אז לכן הוא אומר פה, מביאה אותו לידי חסידות. מה זה החסידות? פשט שאני מתקרב. במה אני מדבר? באבא ואמא. וחסידות מביאה לידי רוח הקודש. ורוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים, ותחיית המתים באה לידי אליהו הנביא זכור לטוב. אוקטי. אז אתם רואים שהוא מביא פה, שרתה עליהם רוח הקודש. איך שרתה? רוחות חיים? לאורותם איזה דרך ישכון אור. אחרי שהוא מגיע למדרגה הזו, אז הוא אומר לאורותם, לאורות לנו, איזו דרך ישכון אור, פשט שהאור שוכן במקומו, שוכן מלשון משכן. וכולם יודעים שהמשכן היה בראי האדם, אתם יודעים? יש מלבים על זה, יש רבן בחיי, יש הרבה שמסבירים, יש לנו ספר נקרא תורת אדם, מביא מספר יצירה עד מלבים את כל הפרקים שבהם מסביר כיצד המשכן הוא בראי האדם. אז יש מציאות כזו, שאדם יכול להיות משכן, למה? תשכון בו, או, מי זה האור הזה? הוויה יברך. שכינה. אבל אתה רואה שבשביל שהשכינה תשכון בך, כמה עבודה אתה צריך לעשות במידות. ולכן שם קדושה. להאיר עיניהם ברזי התורה. סוף כל סוף בסוף זה נקרא רזי התורה. בתיקוני זוהר, תיקון עין. כתוב שם סוד, שברוך השם פעם זכינו להערה ממנו, כתוב ברזי התורה, נכון? חושך, תיקחו את המילים, את האותיות שלפני חושך. חט, זן, נכון? שין, רייש, נכון? וחף, יו, יוצא, זרי. זרי זה אותיות רזי, נכון? תהפכו את הזן לאלף ובר, שישה ימים ויום השבת, מה יצא לכם? אורי.
לכן האור האלוקי מוכבה במה? חושך. בחושך. מה זה חושך? עולם העשייה, כך מביא הרי הקדוש, 90% חשיכה, 10% אור, וזה בלולים זה, נכון? אז איך אני בעולם העשייה, שרובו חושך, איך אני אראה אור? אז מובא בזוהר הקדוש, אם אני לא טועה בשאר היחלות שם, מובא שיש מלאך שעומד בראש צינור, שהצינור הזה דרכו עלו רבי שמעון ברוך הוא וחבורה שלו פעמיים, פעם בספר בראשית, פעם בפרשת פקודי, עלו לעולם בהיכלות, באורות וזה, וכתוב שהמלאך הזה הוא עד, הוא מעיד שבן אדם ענב. אם הבן אדם בענבה, הוא מעלה אותו למעלה. אז רואים שגם דברי המשנה, וגם דברי הזוהר, וגם דברי הארי, כולם מכוונים לאותו דבר. בכדי מה? להאיר עיניהם ברזי התורה, כי התורה כתובה אש שחורה על אש לבנה, ואנחנו רוצים להאיר ברזי התורה. אני רוצה לראות את האור שבתוך התורה, למה? כי המאור שבה מחזירה למותר. איפה המאור שבה? על האותיות שחורות. המאור שבה, שבן אדם הוא בביטול, אז מראים לו את האותיות זוהרות. ואז הוא מחזיר אותם למותר. את מי הוא מחזיר אותם למותר? אותנו מחזיר למותר. מה זה המותר הזה? המותר זה מדרך האור להאיר ומדרך הטוב להיטיב. הקדוש ברוך הוא הטוב והמיטיב המוחלט. כל הזמן משפיע על העולם שלנו אור. כל הזמן בלא סוף. כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, ללא הפסקה, כל הזמן מזין אותנו באור. אבל למה אנחנו אומרים חסר לי נעליים, חסר לי מכונית, חסר לי דירה, חסר לי כסף, אני במינוס. אז איך אור, איך מזין? נכון? שאלה. אם אתה זן פרנס לכל, שולחנו ערוך לכל, ומתקין מחיה ומזון לכל בריאותיו אשר ברא, נו. אז תביא לי את זה. הוא מביא לך. אבל זה נעלם ממך. יש בן אדם שלא נולד ופד בידו? יש אחד כזה? יש אחד שיכול להגיד ש-40 יום לפני שהוא נולד לא תוקצב כל מה שהוא צריך? איפה הוא הבן אדם הזה? הכל תוקצב מראש. אם כן, למה אני לא יודע לגשת לזה? התשובה מאוד פשוטה, אני לא רואה. זו התשובה, אני פשוט לא רואה. האר עינינו בתורתך, דבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבנו לאהבה ולראה את שמך. כל יום אנחנו רואים את זה. כל בוקר אומרים את זה, חוזרים על זה, חוזרים על זה, ומה זה, כלום. יוצאים מהבית כנסת, עוד ככה ממהרים, ומתחיל טלפונים. יש לך גמח, יש לך מאיפה לעבוד לי, אני צריך ככה, אני צריך... תעזוב, מה? מה אתה רודף אחרי, מה אתה רודף? רודפים אחריך. מי רודף אחריך? שדים. שהשדים, מה זה? יניקת החיצונים. כיוון שבן אדם לא עלינו עליכם, נתן השדים רשות לנוק, אז עכשיו, לפני שהשפע האלוקי, שהוא מתגלם כאור, ורק אחר כך כאוויר, ואחר כך כנוזל, ואחר כך כיצוק, כדי שיהיה לנו שפע בידיים. השדים לוקחים את זה כבר באווירים. מה אתה צועק? אבא, אבא, נו, אבא. שלחתי לך, לא קיבלת את המשלוח. היה מעשה שאני מכיר אותו מכלי ראשון. זה היה עם בן דוד של גיסי. הבן שלו אמר לו, אבא, תן לי קצת להשתחרר, אני רוצה לנסוע לאמריקה. ומה אתה עושה באמריקה, בני? אני צריך קצת, ארץ ישראל קטן עליו, אתה מבין? הוא כבר חרש הכל. הוא רוצה אמריקה, הוא שמע שאמריקה גדולה והכל אפשר. טוב, אמר לו, בסדר. שלח אותו לאמריקה. נגמר הכסף אחרי חודשיים, תקשר הביתה. אמא, תרחמי עליי, עוד לא סיימתי את הטיול, שלחי לי $1,000, רחמים. אין בעיה, קח את אבא. אבא אומר לו, בני, נו, נחת תפילין היום? אתה זוכר שצריך להניח? אבא, מה אתה חושב? מה אני, בן אדם חרדי? מה, אני לא מניח תפילין? מה אתה, מה קרה לך? אבא, תשלח כסף, נו. בסדר, בני, אני שולח. עבר שבוע, גורמיש. יסטרן יוניון, יסטרן, לא עבר כלום. אחרי שבועיים, מסכן, הלך, עבד, בניקיון כלים וזה. הוא התקשר לאמא, אמא, אין לכם רחמים על הבן? שלחו כסף! קח את אבא. אבא אומר לו, נו בני, איך התפילין שקניתי לך בשביל הנסיעה, נכון? אור, הכל מודר, אתה יודע, הכל בקשרות מודרת. אבא, עזוב עכשיו, אתה שלח כסף. קיצור ככה, חודשיים. אחרי חודשיים, איזה הורים אתם?
אין לכם רחמים, אני חוזר לארץ ישראל. חזר, בשדה תעופה, אבא שלו בא לקבל אותו עם אמא, הילד, נהג מאוד יפה. אבא שלו אמר לו, בוא בני, בוא. מה קרה? בוא. פתח את התפילין, אמר לו, תסתכל. הניח לו שם 15,000 דולר. אמר לו, תסתכל. אתה רואה שזה היה כאן? לא אני הכנסתי את זה עכשיו. מה שאלתי אותך? הנחת תפילין? מה ענית לי? כן, אבא. הנחת אותם? הנחת אותם בתיק, אבל לא הנחת אותם עליו. אמר לו, למה? למה? מה חסר לך? אתה לא יכול להגיד קריאת שמע עם תפילין? מה קרה? באמריקה יש כזה אנרגיה שלא מניחים תפילין? מה קרה לך בני? נו, בוש ונכלם, נכון הבן? ככה, נכלם, בוש ונכלם. אותו דבר אנחנו. הוא נותן לנו את זה. כך בני, מה אתה רוצה? כך. כך, חסר משהו? תראו לי איזה גמח לא קיים בירושלים. למה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, כמה שאתה רוצה. אתם יודעים כמה בתי תמחו יש פה? שנותנים לאנשים לאכול ולשתות, נכון? פתוח, אנחנו עושים סליחים, תאכל, תשתה, תעשה מה שאתה רוצה. יש פה אנשים מאמריקה שנותנים את הבית שלהם, שיוכלו לישון, שבתות, עניינים. אז איך אנשים ברחוב, תגידו לי. איך בקור הירושלמי יש לנו ילדים ברחוב? איך? רעבים וצמאים. ולא עלינו? אין להם בגדים ללבוש לחורף. איך זה? למה הילד הזה לא יודע לדפוק בבית של אבא שלו, להגיד, אבא, תלביש אותי. קר לי. יש אבא בעולם שלא ינחם על הבן שלו ולא יקנה לו איזה מעיל? יש דבר כזה? אין דבר כזה. אז שואלים שאלה. מה הפער הזה? מה החושך הזה שלא נותן לנו גישה לשפע האלוקי האינסופי? רק דבר אחד. נעלם מאיתנו האור. אנחנו כאילו פה ואנחנו לא. אם היינו נוהגים כפי שכתוב, לא הייתה לנו את השאלה הזאת בכלל. איך אמר לי הרב מקודם? רק אמונה. שאדם באמונה, בכל מקום שהוא נמצא, השם נמצא איתו. אין אמונה, יש כל הזמן תככים וקושיות, ותסלחו לי שאני אומר לכם את זה. אנחנו שולחים את הילדים שלנו לחדר ללמוד תורה, או ללמוד פוליטיקה. ללמוד תורה. אז למה הילד צריך לחזור אליי הביתה? אבא, מה בוחרים? זו שאלה בגמרא על איזה מקום? אני אומר לו, בלי, לא בוחרים, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה למדת? בבא קמה, איפה אתה אוחז? לא, היום לא למדו. מה? רבו כי מכות בכיתה. על מה רבו? זה בוחר זה וזה בוחר. נו, תגידו לי. מה פשענו? מה? שלחתי את הילד שלי ללמוד פוליטיקה? לא. מידות. הרבס של פעם, יש עוד כאלה בירושלים, עם זקן לבן, אתם רואים את הפרוחים מסביבם, כמו הפרוחים ליד תרנגולת. כולם הולכים אחריו, לא בלגן, לא כלום. מקומות אחרים, אתה רואה איך הם הולכים ברחוב כבר שוברים, כבר מתעצבנים, כבר מקללים. מה קרה? למה אתם נראים ככה? בשביל מה? נכון? מידות. מידות, מידות, ועוד פעם מידות. אז הוא אומר פה, זה איזה הדרך לשכון אור, להאיר עיניהם ברזי התורה, כמו שהתפלל דוד המלך עליו השלום. גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך, גל, זה מלשון גל אבנים. הוא אומר, עשר האבנים מעל עיניי, בכדי שאוכל להביט נפלאות מתורתך, ונפלאות מלשון פלא, ופלא הרב מלשון עוד, על הנתיב הראשון בספר יצירה. אני רוצה, הקדוש ברוך הוא, לראות נפלאות מתורתך. לא תמידים כסדרם, לא רוצה שיהיה מבחינת מצוות אנשים מלומדה, לא רוצה. למה? כי כבר אין לי כלום עם התפילין האלה. די, אני יודע את הגמרא, חרשתי אותה, חרשתי אותה, חרשתי אותה, די, כבר לא מעניין אותי. אם כן, מה? הפוך בה והפוך בה דכולה. תפוך עד שתמצא מתחת לאות השחורה את האות הלבנה. ותדעו לכם, כשאדם רואה מתחת לאות השחורה את האות הלבנה, היא יותר זוהרת מהדף או לא? חייב, כי האות השחורה כיסתה אותה שלא תתקלקל.
אז כשאתה מסיר את הכיסוי, האור בוהק יותר חזק. ויש מציאות כזאת, שמסתכלים בספרים ורואים אורות, יש מציאות, זה לא מציאות של אנשים הזויים ולא אנשים משוגעים. פשוט, בן אדם, לאט לאט, תיקן ותיקן ותיקן, עיקר התיקון, כמו שאמרנו, אהבת ישראל, עיקר אהבת ישראל, אחרוני ישראל, תעשה את זה, תראה אורות. תראה אורות. אתם יודעים מה זה? הילדים האלה ברחוב, אנחנו מביאים להם כל יום חמישי אוכל. הם אומרים, רק בגלל שאתם באים, התחלנו לברך. שמעתם פעם דבר הזה? להגיד תודה. למה הם כל היום עושים? כללות ושטויות ועבדים, נכון? הוא אומר, נתתם לנו, אנחנו אומרים תודה. עכשיו הוא אומר תודה, מספר לחבר שלו, אומר תודה, ועוד אחד אומר תודה, והוא אומר ברכה. והוא שואל, תגיד, זה בשרי, זה חלבי? מה אכפת לך בשרי וחלבי? אתה נראה כמו בשרי וחלבי? כן. כי נתת לו אהבה, צדיק, אתה צוחק, אבל מקפידים. תשעת הימים, שאלו, אם יש פה בשר? אם לא, לא אוכלים. זה לא אוכלים בשר, איפה אתם נמצאים? אבל אם אתה נותן באהבה, אז הם מהירים. אתם יודעים שפעם הייתי נותן שיעורים לכל המשפחות העשירות בארץ, בתל אביב, באיזה מקום. אז הייתי שואל אותם שאלה. אמרתי, אתם מבחינתי משוגעים. למה? כל מה שמתווכחים בשולחן, מי נתן בניין יותר? ההוא נתן בניין לבית חולים יחילוב, ההוא נתן לוולפסון, ההוא נתן לבלינסון, ההוא נתן... למה לא אתם משוגעים? בשביל מה אתם עובדים? בשביל לתת? אז הם אומרים. חסד ירדפוני כל מחיים, שאותי בזה. אך טוב, החסד ירדפוני כל מחיים. הוא אומר, או שאתה רודף חסד, או שהחסד רודף אחריך. הוא אומר, אנחנו מעדיפים להיות ברודפי חסד. זאת אומרת, תראה, אנשים, מה הם נהנים כל כך? מה פסגת הענאה שלהם? יש להם מיליארדים מפוזרים על פני כל הגלובוס. מה פסגת הענאה, אתם יודעים? בן אדם מסכן, ילד, אתה נותן לו משהו, את העיניים שלו זוהרות, תודה. זה מה שהם זוכרים, עושים להם תמונות, כמה ילדים אמרו תודה, 20 מיליון דולר. זה לא זה. למה? כי בסוף אנחנו רוצים לראות שהמעשים שלנו זוהר חוזר. לכן צדק צדק תרדוף. אנחנו רודפים אחרי מה? אחרי נתינה. תשימו לב, מה משמח אתכם בכם? זה שיש לכם בכיס 50 אלף שקל, או שזה שנתתם למישהו פתאום, או, תודה, באת לו משום מקום. מה אנחנו מעדיפים להיות? בני אדם מעדיפים להיות אלה שנותנים. לכן הוא כותב פה, והביט הנפלאות מתורתך, שהתורה תביא אותי לידי כך, שהמעשים שלי יהיו בבחינת הפלא העליון. הנתיב הראשון, כתוב בספר יצירה, הרב"ד שם מביא, שזה הכבוד הנעלם שאין אדם יכול להשיגו, אלא מה? בעשיית חסד. כי בעשיית חסד, אותו אחד שמקבל, כמו שאנחנו אומרים, מי מזכה את מי יותר, העשיר את העני או העני את העשיר, ודאי שהעני את העשיר. למה? כי העני, הוא מראה להעשיר בעצם את האור האלוקי. אחד העני, פתאום אתה בא אליו, לא יודע, אחד רוצה לחתן ילד. אין לו. פעם שלחתי תלמיד שלי לחוץ לארץ. לאסוף. אז אמרתי לו, תקשיב, תנאי אחד. אמר לי, מה אתה? אמרתי לו, אתה יושב בבית המדרש, אתה לא זז, אתה רק בא ללמוד. הכסף יבוא אליך. אמר לי, הרב, רציני? אמרתי לו, אתה לא זז, לא טיולים, לא דרייברים, לא שטויות. נסעת, עשית השתדלות, אל תדאג, בואו, אז גם נעשה. ביום האחרון שהיה צריך לחזור, בא אליו אחד מגבי הצדקה שם, אמר לו, תגיד, יהודי, בשמה באת לפה? אז אמר לו, אני באתי לאסוף. אמר לי, לאיזה מטרה? סיפר לו, יש לו ככה וככה. אמר לו, ולמה אנחנו לא רואים אותך הולך? עם הדרייברים, עם החצי, איך קוראים למטבע הזה שם? שילינג, חצי, חצי את זה. אמר לו, הרב שלי אמר לי, אתה תלמד. והקדוש ברוך ישלח לך שליח. ההוא תפס יוזמה, היה אחד מגבי הצדקה. מה זה, פינק אותו פינוקים? אמר לו, נכנס לסחרחורת. מה קרה? הביט הנפלאות מתורתך, שב תלמד, והקדוש ברוך הוא ישלח לך, אל תדאג. ואם אתה תעשה השתדלות, זה גם טוב. אבל בהשתדלות, מה תקבל? חצי פני, עוד פני, עוד אחד, עוד קלוש, עוד זה, עוד...
פה הוא הלך, סידר לו את הכל, טיפל בו, נתן, פינק, הכל טוב. חזר אמור, הרב, אמרתי לו, נפלאות מתורתך, צדיק. תלמד, תלמד, שיהיה ללמוד. והקדוש ברוך הוא, ברוך השם. ומי עזר לו אחרת בית המדים? מי עזר לו אחרת בית? היצר הרע, לא? הוא בא להפריע את לימודו. איך הוא הפריע את לימודו? הביא לו כל צורכו. בחור נחמד היצר הרע הזה. אז אומר הוא להדרכם בדרך ישרה. ללכת אל עיר מושב המזומן להם עם בני עלייה. מכאן אנחנו למדים שיש מושג שנקרא עיר מושב עם בני עלייה. זאת אומרת שבני עלייה לא נקרא בן עלייה. למרות שכתוב בספרים במשנה, במסכת חגיגה, כתוב שמעשה בראשית לומדים משניים, מבית, במעשה מרכבה אין נותנים להפכה אלא ראשי פרקים ומביאים לדעתו. אבל מושב בני עלייה זה אומר שאדם יימצא בחבורה שתומכת את ההנהגה שלו. למה? כי קשה לבן אדם להיות מוזר. מוזר הייתי לאחד ונוכרי לבני אמי. קשה. אז אם מתחברים חבורה, לכן אמרתי לך שאני רוצה לייסד חבורה, אם מתחברים חבורה אחת וכולם יודעים שנמצאים ביחד ואוהבים זה את זה ועוזרים לזה, לזה, כמו שהבאתי להם שאר כוונות, תסתכלו מיד בכוונה הראשונה, השמבי, שרבי חיים איטל אומר, שהקפיד מאוד מאוד הארי על זה, שיואבו זה את זה בני החבורה. אתם מכירים שם שאר הכוונות בהתחלה? אז הוא מביא שיואבו זה את זה, ויתמכו זה בזה, וכל אחד יהיה חלק של חברו, וידאג על שלומו ועל בריאותו ועל הצלחתו, אז ברוך השם, זה נקרא תמיכה. כן? להבדיל. יש אנשים שיקורים, אז שמים אותם בקבוצת תמיכה שיפסיקו להיות שיקורים. אז אנחנו שיקורים מאהבה, נכון? כי שיקור, אהבה זה שיקרון. אז שנהיה בצד השם דבוקים זה בזה, וחברים זה עם זה, ונדאג זה לזה, ונודיע זה לזה. אולי בזאת השם גם נצא קצת להתפלל בכל מיני מקומות מעניינים, ככה לעם ישראל. עושים דברים, ואז מרגישים, היה אצלנו פעם בישיבה שהיינו שם בספינקל, אז היה בחור אחד מבוגר, אפס כל תקווה לחתונה, התייאש מסכן. אז פעם נסענו לבעיה ורבא, אמרתי לו, בוא איתנו, מה אכפת לך? בא. היה שם קבלת עולם מלכות שמיים, כזו חזקה, וכזה דיבוק חברים, התחתן הבן אדם. אתה זוכר? אף אחד לא האמין שהוא התחתן הבן אדם. מצא קלה והתחתן. אמר לי הרב, מה זה? אמרתי לו, זה דיבוק חברים. תפילת רבים, הקדוש ברוך הוא שומע. אין, זה, מה לעשות נגד זה? עכשיו הבאנו לכם שתייה ואתם לא שותים, למה? זה גדולה לגימה שמקרב את הלבבות, לא? הרב, אולי תתן לי, מתבשים. אתה תקין את השיר? לא, אף אחד לא מרותח פה, נראה לי מתבשים לצאת. טוב. זה? מישהו רוצה לשתות ממך? איך נראה? אתה רוצה לשתות? אתה עובד פעם, אפשר לבוא את הכוס. אבל יש לי, אפשר לבוא. בעזרת השם ניגע טיפה בעצמאים, כי אני חושב שזה ברוך השם חשוב. נראה שם עניין היום, הוא מדבר, עניין הבילון. שער ענון. אומר, ודע, כי כל ארבע יסודות שהם אור, אוויר, מים, עפר, הם נפש תחתונה, מלכות דמלכות דעשייה. זאת אומרת, שיש לנו ארבע יסודות, שער ענון, וארבע יסודות אלו הם הנפש התחתונה ביותר. מה זה נקרא הנפש תחתונה? ככל שהדבר מתגשם יותר, הוא נקרא תחתון יותר. מכאן אנחנו למדים שהעולם הזה הוא
תכלית בריאת כל העולמות כולם. וכל אלה שמדברים הרבה על עולמות מקבילים וחיים בעולמות מקבילים וכו' וכו' וכו', יש בצורה הזו שנקראת מלכות דמלכות דנפש, תעשייה, זה רק פה. למה? כי כל האורות, כתוב שהקדוש ברוך הוא פינה את עצמו ושווה, בנקודה, גם זה שכתוב בנקודה אמצעית זה קצת השם, כי אין סוף, אין לו מקום, אז מה זה נקודה אמצעית? אבל כנראה שמדבר מממוצע, והוא מיצע נקודה, ועשה אותה בבחינה של כדור, למה? בכדי שכל מי שנמצא באמצע יקבל אור בשווה מכל המקומות. מה שאין כן בכל המבנים הגיאומטריים האחרים, שאז מקבלים, צד אחד מקבל יותר אור, צד אחד מקבל פחות אור. אז הקדוש ברוך הוא ברא את הכל בנקודה אחת אמצעית, שתקבל את השפע הכל בשווה. וכאן בנקודה האמצעית הזו נוצר חומר פרוד, מה שאין כן בכוכבים וכולי וכולי שמתבוננים. דרך אגב, רוב מה שאתם רואים שמתבוננים, נאסא וכל החברים, תדעו, בדו, מי שמבין בזה קצת, זה הכל תמונות שעוברות עיבוד של מחשב. זה לא באמת כפי שנראה. כל הכוכבים וכל הסיפורים, והם כן רואים ומה יש שם ומה אין שם, הכל עיבוד של מחשב. אז אם הם רוצים, הכוכב יראה לך אדום, ואם הם רוצים, הכוכב יראה לך ירוק. ואם הם רוצים, זה באזור 51 בנבדה שם, בארצות הברית, שם הם נחתו עם הירח, שם הם עושים הרבה טריקים. הרוסים, דרך אגב, התחילו לקבל קצת כעסים על אמריקה, והם טוענים שכל הנחיתת ארצות הברית לירח לא היה ולא נברא מעולם. הם אף פעם לא נחתו, כי כל הצילומים שמראים שנוחתים, פעם הם מראים שיש רוח בירח, אין רוח בירח, אין שם אוויר. פעם הם מראים סימנים שהאסטרונוטים הלכו, אז הם מראים עקבות בחול של הירח, אין שם גרביטציה, אז אין שם עקבות חול, הם מרחפים שם, אם הם הגיעו לשם. אז הרוסים טוענים שעוד מעט הם הגיעו, ויהיו הראשונים שבאמת נחתו על הירח. אז סתם לדעת, איך אומרים, עכשיו מדברים על בכלל מאדים, הירח כבר לא מעניין אותם, כבר רוצים ליישב את מאדים, רק לנסוע לשם עם חללית, לוקח, אני לא זוכר כמה, שתי דורות או משהו הזוי. מתקשקשים את השכל האנושי רק בשביל דבר אחד. להוציא אותנו ממה? מהריכוז של התכלית שלנו בעולם הזה, לתקן עולם במלכות שדי. שין דלת יוד, פה. שין דלת יוד, הווה אומר, אתם תראו שנימד בהמשך, הרי הקדוש מסביר איך מתקנים את היצר הרע, הוא אומר שיצר הרע זה שין דלת, תוסיף לו יוד חוכמה קדומה, שקיבלת שם שקל. אין דבר כזה לנצח יצר, להרוג יצר, לבטל יצר, אין, זה לא קיים. אדם רוצה למתק את היצר? כן. וזה מובא בלכות שבת, שאדם בא מבית הכנסת, נכון? עם השולחן ערוך, המלאך הרע חייב להגיד אמן, אבל כאן המלאך הטוב. בעל כוחו. זה הרי הקדוש מביא פה, בהמשך, שצריך על ידי שמוסיפים יוד לשין דלת, נעשה שם שקל. היוד הזו כל כך כל כך חשובה, שהיא ההבדל המהותי שבין רע לדע. נכון? דע זה דלת, זאת אומרת זה רש עם יוד, זה דע. אם תוסיף יוד לאחר, תקבל אחד. אם תוסיף יוד לשרה, תקבל שדה. חכה לתפוחים קדישים גלעים. היוד הזו זה אחד הסודות הגדולים ביותר רב בעיני הסוד האותיות. התיקוני זוהר מקפיד על היוד הזאת מאוד מאוד. והוא אומר שהיוד הזו, האור שמגיע מהאינסוף, חודר את האטמוספירה שלנו. כך מביא תיקוני זוהר. מתחבר האות יוד, ואז נהיה אוויר. אור, אור זה אוויר. אורי זה גם אותיות אוויר. ויה גם אותיות אוויר. יאור גם אותיות אוויר. אתם רואים שהכל זה חיבורים וייחודים של אור ויוד. ואם בן אדם, ברוך השם, זוכה לביטול,
אז הוא זוכה להארת יוד. וכשהיוד מהירה ברוך השם, אז כל, כל הכותביות נהפכות, נהיה היפוך. כי הכל מואר, כמו שכתוב. הער עינינו בתורתך, זאת היוד נפלא. אז לכן הוא אומר פה... אין פרעה ראה את החלום ביום. מה? אין פרעה ראה את החלום ביום. ברור. וזה הוא אמר, לי יורי, אני עשיתי. וזה יעקב, שבא לברך אותו ביור, יעקב יוד, יור יוד. בקיצור, אז כתוב פה, ודע כי כל אלו הארבע יסודות, הם נפש תחתונה מלכות למלכות העשייה. זאת אומרת שזה נמצא במקום הכי, הכי, הכי אב. ומן המקום האב הזה, מה כתוב? להקמת שכינתה מאפרה. זה כל מי שאומר לשם ייחוד, יודע שהוא רוצה להקים שכינה מהאפר. זאת אומרת שהאור האלוקי נמצא באפר התחתון. ואיך אני יכול להוציא את האור, להפיק, נפיק מיני את האור מן האפר? כתוב אפיק אומן. מה זה אפיק אומן? תפיק מנוקבין. מה עם הנוקבין האלה? זה עד יעלה מן הארץ להשקות את כל פני האדם. אנחנו צריכים להיות מסוגלים בתישות, בתישות ממש, בתישות עד שנפיק יוד מיני. עד שאתה רואה שאור יוצא ממך. איך אתה יודע שאור יוצא ממך? כתוב הרי מקדים בשלום כל אדם, נכון? שאתה, אתה רואה מישהו, תחייך לו מאור פנה, נכון? בהארת פנים. זה נקרא שהאור יוצא ממך. יש אנשים מחייכים לך, אתה מרגיש אהבת פנים. אתה מרגיש שהוא אוהב אותך. לא מכיר אותך, אבל יש פה אהבת ישראל. יש אנשים חמוצים, חמורי סבל. מה אתה, מה? מה קרה? אסור להגיד לי שלום? לא, אני תת אנושי. בסדר, לא צריך. למה אתה לא אומר שלום? מה? מה יש בינינו דיון כרגע? לא. אז תגיד שלום. הוא לא רואה אותך. מכירים את זה? לא רואים. עורכה מהחצה לצלה אומר לי, שנותנים יד ככה, כתוב בזוהר הקדוש, שנותנים רק אצבעות, סימן של שנאה. ואני נותן לך יד, זה ככה. אל תיתן יד. אתה לא חייב, אתה יכול גם להחזיק את הידיים בידך, אתה לא חייב לתת. אבל אתה יכול להוריד את הראש. אתה יכול לחייב, נכון? אתה יכול... אני הרבה נוסע לחוץ לארץ. אין עניין לתת יד לכל אחד. שם את הידיים ככה, חייך. פוגש אנשים חשובים, שלום, מה יש? הווה מקדים בשלום כל אדם, לא כתוב בשלום יהודי. כל אדם, למה? כי תכלית עבודתנו, תדעו, אנחנו עם היהודי, יש לנו תכלית. כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים. מה זה בעיני העמים? חוכמתכם ובינתכם, בעיניים יש אור, נכון? אז החוכמה שלנו צריכה להאיר את עיניהם. מובא במדרשים של תשעה באב, מסבירים על מה אנחנו בוכים, איכה ישבה בדד, העיר הבתי, מה היה בעיר הזו שכולם בוכים עליה? אז מסבירים מה זה היה יהודי ירושלים. היו מגיעים לאיזה מקום, היו פותחים את פיהם, החוכמה שלהם הייתה משמחת. זה היו אנשים בעלי צורה, לא היו רגילים לראות אותם. מצד אמא שלי ברוך השם, אנחנו בני רבי ישמעאל כהן גדול. מאי ג'רבה. אז הם היו באים בחגים, המקובלים, היו באים לדודים של אמא שלי, היו באים לעיר בשביל להתפלל עם העם. אז היא אומרת שהיה כרוז, זה לא מזמן, זה אמא שלי, היה כרוז של הערבים נכנס לעיר, כי פעם אתם יודעים, הערים היו נגמרות בשדה. היה מטריע שבאים, כולם היו סוגרים את החנויות, כולם היו בורחים מהרחוב. למה? לא מסתכלים עליהם בפנים. כאלה אנשים. ומה היו עושים? היו אוכלים פת בשמן זית. איפה יושבים? ברצפה. כאלה. פעם דודה של אמא, אחות של אמא שלי הגדולה, הייתה שוללה כזו. הם היו קטנים, היא הייתה אולי בת 10. אז היא רצה להציץ. היו מחביאים את כולם. מי מסתכל? מי מסתכל לנו בפנים בכלל? היו מחביאים, אז היא רצה להציץ, לראות מי האנשים האלה שכולם. היא תברה.
סבא שלי בחרה, התחנן שימחלו. אמרו, באיזה רשות היא פתחה את הדלת? מה היא חושבת שזה... היא תברה, ברוך השם חזר לאריה. נעשה ישימו שלי לאריה. מי היה? הם היו יוצאים לרחוב, כולם היו ברוכים מהרחוב, ערבים ויהודים כאחד. למה? זה בא לצורה. אנשים שאתה נמצא לידם, זה הערה גדולה, הם היו באים להתפלל עם העם, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, נכון הרב, כתוב שם שהיו באים, רבי שמעון פגש אותו, אמר לו, מה באת על העיר? אמר לו שברוב המדרת מלך, והם היו שוכנים מדבריות, נכון הרב? אז זה שם, הם היו באים, אבל זה היו בעלי אור, בעלי צורה. יהודים וערבים כאחד, פחדו מה... לא פחדו שירביצו, מה יכול לעשות? זה אדם הולך עם כזה מחוסה כולו, יכול להרביץ לך? אבל זה קדושה. למה? כי הם ידעו להקם את השחיטה מאפרה. הם ידעו, מה זה הפיקומן? אומר הרי הקדוש, תורה, מצוות ומעשיתו. זה הפיקומן, תדעו. מנוגבין, איש יכול לעלות. תורה, לימוד תורה באהבה, עשיית מצוות באהבה, מוטב מעט בכוונה, מה שהרבי ולא כוונה, ו... מעשים טובים, רודף שלום, אוהב שלום, נכון? אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות ומכוון התורה. בסוף, שאתה אוהב שלום, רודף שלום, נכון? ומכוון התורה. לא, אבל יש עוד אחד. אוהב שלום, אוהב שלום. לא, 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 מתלמידיו של אהרון. אוהב שלום. מה? אוהב שלום. כן. מה זה? בסוף לתורה. קודם כל, אוהב שלום, רודף שלום, תרדוף אחרי הבן אדם, תגיד לו שלום, מה שלומך, איך אתה מרגיש? הביטול תורה. זה ביטול תורה לשמה, אני עכשיו יכול ללמוד. לא, זה קיומה. ועל זה אמרו חכמים, מי אמר את זה? בעל שם טוב. ביטולה הוא קיומה. למה אני צריך להגיד את זה? כי חסידות. מה זה נקרא ביטול תורה? הלו כל התורה נבראה, אתם רואים למד הוכחות, שזה נברא להקם את השחיטה מאפרה, זה נברא לעורר בחבר שלי אהבת ישראל. אז זה קיומה, אז הוא אמר להם, ביטולה זה קיומה. קומו מהספר, ותלכו, תעשו מצוות. אתם יודעים כשהוא היה יוצא עם אלכסי, הוא היה מעמיס את התלמידים שלו, אלכסי עזוב את המשחות, הסוסים היו דוהרים ביער, פתאום איזה כפר, איזה מקום. לא כתוב שם שהם ישבו ולמדו. הוא אמר להם, בואו, תחזו. ואחד מהם הוא אמר לו, אחרי שאני אפטר, תספר את הסיפורים שלי. למה? בעל שם טוב אומר, וסגם הוא בא בזוהר, שבעניין הדלקת נר, דרך אגב, לצדיק, בזוהר הקדוש אומר שכל פעם שאתה מדליק נר לצדיק, ואתה אומר את שמו, חלק מהאור שלו בא לנר, חייב. למה? כי הוא רוצה בדלקה הזו. זה משמח את הצדיק, זה לא מעורר אותו מפריע לו, הפוך. זה כאילו שעכשיו חלק ממנו מאיר את הבית. אז הוא היה אומר להם, שהוא מגיע לכל מקום, בעל שם טוב הקדוש, הוא אומר להם, ביטולה זה קיומה. אתם תראו שפה אנחנו נעשה מעשה טוב, אומר הבעל שם טוב, שמספרים סיפורי צדיקים, נשמתם יורדת לשמוע. ולכן טוב לילדים, מי שיש לו ילדים, רוצה לחנך את הילדים. לפני השינה, סיפורי צדיקים. ילדים נדבקים לסיפורי צדיקים ככה, כמו דבק. למה? כי הם עוד תיאורים, הם עוד אין להם מספיק קליפות. אז הם שומעים את הסיפור, זה גורם להם לפקוט. ואז הם הולכים לישון בלילה, והצדיקים, והמחשבות שלהם צדיקים. במקום זה, גוגו הלך ללולו, גולו עלה ללולו, לקח לו את המטבע, נתן לו את הזה, את החבל, קפץ. שתי קפיצות, מה? כל האפרוח, הצהוב היה בשכונה, קפץ על המגירה, נפל לו, לא יודע מה, מה זה? מי קטנות? אבלים בסכר. אבל לא יודעים, אבלים, שבע אבלים, אמר קהלת, כנגד שבע קני המנורה, כנגד שבע ימי הבריאה, כנגד זעיר אנפין, זה לא סתם. זה נקרא עולם הזה, שורה. נפש התחתונה, מלכות ומלכות העשייה. זה גבוה או בסדר? כן, מובן? לא, היו פה תלונות שאפנו בגובה יותר מדי גבוה. בסדר? אז הוא אומר, אך הנפש של יוד גלגלי הרקיעה, שהם מבילון זה ולמעלה, נקרא נפש דאופנים.
והוא נפש אמיתות. עכשיו, יש נפש של מה? נפש יוד גלגלי הרקיע. איפה נמצא את יוד גלגלי הרקיע? מובא, ברוך השם, שער קדושה, מרדי כאן, חלק ג' שער א', מה? באופנים והחיות שער א'. הוא אומר ככה, תסתכלו. הנה, שיבה רקיעים הם. לא, לא, זה צד גלגל. והעליון נקרא הרבות, לפי שכולל שלוש ספירות ושנות העשרה. והם גלגל השכל, גלגל המקיף וגלגל המזלות. וחמישה גלגלים, שבתאי, צדק, מדהים, חמה, נורא. אתם מבינים שכל גלגל זה נקרא המקום שבו מסתובב הכדור. אתם יודעים שכל כוכבי הלכת, כולם מסתובבים בשבילים ידועים שלא זזים. שאם חלילה וחס, מי שיודע קצת אסטרונומיה יודע, שאם חלילה וחס אחד מהכוכבים ינוע ממקומו מילימטר, העולם הזה ייעלם ברגע. אנחנו לא נספיק לחשוב ולא יהיה פה כלום. מילימטר. אנחנו מדברים בגלגלים שסובבים את הכדור, אה? נשות של האור? מהעוצמה, כל גלגל כזה מסתובב, הוא שוקל בעין הרע הרבה, מספיק שהוא זז, העדף שנוצר מהתנועה שלו, שאינה כתנועה סיבובית. דרך אגב, לרבי חיים ויטל יש ספר מאוד חשוב, נקרא ספר התכונה, לא כל כך מצוי, ששם הוא מסביר את כל עניין הגלגלים וכו' וכו', טוב ללמוד את זה. למה כתוב חכמי העיתים שידעו לחשב? בקיצור, הם מסתובבים. עכשיו, מה הם עושים? האמת, על פי זוהר, המקום הכי גבוה בכדור הארץ זה ירושלים. המרכז של כל הבריאה, כדור הארץ, לא השמש. וכולם סובבים סביבו. עכשיו, אני יודע שיש בזה ויכוחים גדולים, מי סובב סביבי וכו', אבל כיוון ששם אתה לא יכול לדעת כי אין לך נקודת ייחוס, אז בעצם הכל סובב סביב הכל. אין נקודת ייחוס, אין מקום שאתה יכול להגיד, כאן זה, שם אין, אין סוף. אז תדעו שכדור הארץ מרכז הכל. כולם סובבים מסביבו. וחסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד, זה כנגד... והמרכז של המרכז זה ירושלים. ירושלים. ומרכז ירושלים זה בית המקדש, ומרכז בית המקדש זה אבן השתייה. זה המקום הכי מרכזי עלי תבל ומלואה. יש לנו זכויות פה מיוחדות, תדעו לכם. לכן כתוב אביר שירושלים מחכים, ובאמת שמי שומעים בכותל מסתכל על השמיים, סתם תעשו פעם ניסוי, צלמו, תלכו, תיסעו אחר כך, לא משנה איזה ילכת, תצלמו, אתם תראו שינוי בצבע. כי ירושלים היא המקום הכי גבוה בעולם. למרות כל הערים, למרות הכל. עכשיו כשמסתכלים על זה כמו שאנחנו מסתכלים בחוץ, שאלה איפה אתה שם את הנקודה, אבל זה גדור. וגדור, איפה שאתה שם את הנקודה, זה הכי גבוה. כן? אבל הכל סובב סביב הציר הזה. פעם נשאלה שאלה הלכתית. את החזון איש, וזה גם שאלה שאנחנו שואלים בשאלת הגשם. השיב הרוח, מוריד הגשם, אחר כך את הברכה עצמה. אז מתי לומר? אם אתה גר באוסטרליה, אתה לא תגיד ברך עלינו שעכשיו שיא הקיץ. אז הסביר החזון איש, פעם נסע עם קבוצה לסין, והם לא ידעו מתי יום כיפור. אז הוא אמר להם, לא, חזון איש וישיבת מיר? לא יודע. קיצור, אז הוא אמר להם שיצומו פעם אחת כפי ירושלים ופעם אחת כפי הלוח שלהם. אבל הם צריכים לצום פעמיים בכיפור. שואלו אותו, למה? מה שתי צומות? הוא אמר להם, על ירושלים זה ודאי, שלכם זה בספק. אז שלא תוכלו בספק, חס ושלום. אבל הוא אמר להם, ירושלים זה ודאי המקום. ולכן, דרך אגב, בכל העולם מברכים משיב הרוח, מוריד הגשם, אותן, טל ומטה, על פי ירושלים. אחר כך, את הברך עלינו או ברכנו, זה לפי המקום שבו אתם נמצאים. ככה זה על פי הלכה. אז לכן אנחנו רואים שירושלים, על פי הפוסקים, בפשט של הפשט של הפשט, זה מרכז העולם. וגם היו אז חכמי ירושלים, הכל עולים לירושלים, שלוש רגלים זה בירושלים, אין ילד רחבה מראשית שנה עד שראשית שנה זה ירושלים. מה? כל תפילה, אדם שמכוון. כן, אדם שמכוון, מכוון לקודש הקודשים. אז הוא אומר פה, כולל כוכב ולבנה, והאחרון נקרא לוילון, ואינו ממש כלל, כי הוא ספירת מלכות העשייה, וגם היא בעצמה נחלקת לעשר ספירות שבע. אז הנה, עכשיו תראו את זה פה. הוא מביא פה, כן?
הם נפש התחתונה, מלכות ומלכות העשייה, אך הנפש של י' גלגלי הרקיעה, שהם מין וילון זה ולמעלה. נקרא נפש דה אופנים. אתם איתי או שכבר אתם עייפים? עייפים קצת? עייפים. אז אנחנו בעזרת השם נתפוס את העניין הזה בשבוע הבא. אני רק אסביר לכם מה זה נקרא אופנים. יש בתיקוני הזוהר אופנים וחלק הקודש. האופנים זה כל הצורות, כל החותמות. כי כתוב שעולם חותם לעולם, נכון? עשייה ליצירה, יצירה לבריאה, בריאה ליצילות. זה כחותם, זה נקרא אופנים. וחיות הקודש זה החיות רצוף השוב, זה האור שנכנס. אז כל דבר בעצם זה, כמו שהוא מביא פה גלגלים, זה ספירה, נכון? זה כדור. והאור שנכנס בתוך הכדור. אז האור האלוקי הגבוה ביותר מכוון למקום אחד. לאן? לכאן. כל האורות, תדעו, כל האורות האינסוף מכוונים לכאן. ואם אדם נמצא כאן ופועל, כפי שראינו במידות הנכונות, אז הוא מקבל את האורות ומחזיר את האורות. שהתענוג הכי גדול מבן אדם זה נפיק מיני, לכן נפיק אומן צפון. נכון? נפיק אומן צפון. ומתי אוכלים אותו? בסוף הסעודה לתארון. פשט, עשית את כל הסעודה, למדת, הגעת, בסוף אתה מחפש את הצפון, אתה מחפש את, את הדבר הנסתר, ולכן זה נקרא חוכמת חן. ובתוך הצפון הזה, הפיק הוא מן. משם, כשאדם מגיע לצפון, פותח אותו, יוצא מן, מנוקבים, וכידוע, מנוקבים, ברוך השם, עולים למעלה מן הפרסה, משבע ספירות התחתונות, לג' ספירות עליונות. ברוך ה' לעולם. הוא היה אומר לי, בבית שלי יש מלאכים, לא רוצה לצאת מהבית.